ברוכים הבאים וברוכות הבאות למשדר המיוחד של דמוקרטיבי. תודה שהצטרפתם אלינו. רגע לפני שהכנסת נכנסת לפגרה שרת טעם, אנחנו מצויים בעיצומו של שבוע מחאה מול הכנסת בירושלים. הדרישה של המפגינים והמפגינות ברורה ומהדהדת, בחירות עכשיו. לצידם עומדות משפחות החטופים גם אחרי 180 ימים. הן משמיעות את הזעקה המצמררת עכשיו. חלק מהמשפחות, בדיוק כמו המפגינים, מבינות שהמכשול לעסקת חטופים הוא ראש הממשלה. כמעט חצי שנה חלפה מאז תחילת המלחמה, ואנחנו עדיין לא יודעים מה מתכנן נתניהו ביום שאחרי. למעשה, אנחנו גם לא יודעים מה הוא מתכנן מחר. הרחובות זועמים, הלפידים בוערים, ואנחנו בינתיים כאן במשדר מיוחד בשידור חי משולב בשני מוקדים, באולפן שלנו כאן של דמוקרטיבי בראשון לציון ובמחאה מול הכנסת בירושלים כדי לשאול את השאלות וכדי לנסות לספק כמה תשובות. עוד מעט נציג בפניכם את הפאנל שלנו ויהיו פה עוד המון אורחים מעניינים בהמשך, אבל לפני הכל אני רוצה להגיד שלום בפעם הראשונה למשדר הזה לתומר אביטל שנמצא בירושלים. שלום לך תומר, ספר לנו קצת איך האווירה בירושלים. שלום, שלום רב. אני פה אחרי שלושה ימים של הפגנות מאוד עוצמתיות מאחורי הכנסת, שבעצם מתכנסת ביום האחרון, ביומה האחרון למושב הזה. עוד מעט החבר פה מאחורי, שזה, אני לא יכול להגדיר את זה אחרת, מניתוק, ניתוק ברמה של כוכב, אם מצאת בכוכב לכת אחר, החבר פה הולכים לצאת לפגרה, בזמן שאתם רואים גם מאחורי חבר'ה משפחות החטופים, שבעוד הפגנה זוהמת, הם כבר ארבעה ימים מפגינים פה בדרישה שיקשיבו להם, שחברי כנסת יצאו אליהם, לצערי רק מעט מעט ח"כים מהאופוזיציה יגיעו לדבר איתם, ובשעות הקרובות אני אציג בפניכם כמה מהחבר'ה פה שמובילים את המחאות ושרוצים להגיב לנושאים ולספר לצופים מה קורה פה בירושלים. כן, תודה תומר, אנחנו נחזור אליך כאמור במהלך המשדר שלנו מכאן, ועכשיו נגיד שלום לחברי הפאנל שלנו. דוקטור רונית לוין שנור מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב וממייסדות פורום היום שאחרי המלחמה. שלום רונית. שלום. דוקטור גל לברטוב, מרצה, סופר לשעבר מנהל המחלקה הבינלאומית בפרקליטות המדינה. שלום גם לך ותודה שאתה מצטרף אלינו. ויריב אופנהיימר, חבר הנהלת שלום אליי. עכשיו, איש תקשורת וגם בעל טור אצלנו כאן בדמוקרט TV. אנחנו נתחיל, חייבים להתחיל מאירועי אתמול בלילה בירושלים. כמו שאמרנו, מספר ימי מחאה שבהדרגה הלכה והתלהטה, התלהטו ארוחות, יריב, מה שראינו אתמול בירושלים. אני חושב שמה שראינו אתמול היה צריך לקרות כבר מזמן. אנחנו ראינו הפגנה מאוד נחושה, מאוד עוצמתית, עם הרבה מאוד אנרגיה והרבה מאוד כעס והרבה מאוד אותנטיות. המפגינים שבאו אתמול לירושלים, יש להם מטרה להציל חיים. הם רוצים להציל את חייהם של החטופים, זה הדבר המרכזי והכותרת של כל ההפגנות. ולכן אין שום חשש שהם ייקחו חיים. כל הדיבורים על כביכול אתמול היה אירוע של ניסיון פגיעה בראש הממשלה, זאת הסתה חסרת בסיס. אנשים האלה באו להציל חיים, לא לקחת חיים של אף אדם. כן, אבל יריב, הסתה חסרת בסיס, ככה אתה מגדיר את זה, אבל ראינו את רונן בר, ראש השב"כ, מגיע למוקד המחאה הסוערת ברחוב עזה ליד ביתו של ראש הממשלה, והוא אומר שם, המחאה שראינו עלולה להוביל למחוזות מסוכנים, זה לא עוד איזה פרחח. אני חושב שלרונן בר גם יש את האילוצים שלו, אני לא משוכנע שהוא חותם על כל מילה, או בעוד כמה חודשים הוא יחתום על כל מילה. היה אירוע אחד שכן צריך לדבר עליו, נזרק לפיד לעבר שוטרים, זה אירוע חמור, מי שעשה את זה עשה מעשה שצריך לגנות אותו. שאגב עוד לא נעצר אותו מפגין. עוד לא נעצר, אני לא יודע למה הוא עשה את זה, מה הוא תכנן לעשות, זה בהחלט אירוע שהוא לא אירוע שצריך לקרות וצריך לצאת נגדו, אבל אי אפשר להציג את כל ההפגנה, כולל פריצת המחסומים כניסיון לפעול באלימות. אני בסוף מסתכל גם על השורה התחתונה. בשורה התחתונה אתמול לא נשרט ולו אדם אחד, אם נשרט מישהו זה מפגינים מאלימות של השוטרים, וגם לא נגרם נזק לשום רכוש, לא זכוכית התנפצה ולא רכב או ניידת התהפכה, כמו שקרה בהפגנות ימין, ואז זה פשוט כמעט שגרה, אז אין על זה מאומה. והרצון של נתניהו וסביבתו להציג את האירוע אתמול כאירוע אלימות, הסתה, זו טקטיקה שאנחנו מכירים אותה, שבסוף המשמעות שלה, במקום להתמודד עם הביקורת ועם השאלות הנוקבות של למה אין עסקת חטופים ומי מעכב אותה, משחירים את פני המוחים, הופכים אותם לסכנה, לאויב מבפנים, לאנרכיסטים, למשטפים של סינואר, וכך מימים ימימה.
מי שמפגין נגדך הוא עם האויב, עשו את זה לרבין, עושים את זה עכשיו במשפחות החטופים, זה כמעט על אוטומט. כן, אנחנו רואים שחלק מהאנשים שספגו את האלימות המשטרתית אתמול ברחוב עזה, כמו שאפשר לראות על המסך, את איילה מצגר, קרובת משפחתו של יורם מצגר, שחטוף ברצועת עזה, מה שלא מנע מהשוטרים לנהוג כלפיה בצורה הזו, זה באמת תמונות מאוד מטרידות וקשות. גל, איך אתה רואה את האירועים אתמול? אני מסכים שזה, שוב, כל ההשמה הזאת נגד המוחים היא ספין, ואנחנו לא צריכים לתת לזה אפילו חצי דקה של התייחסות. אנחנו צריכים להתמקד בביקורת ודברים שנעשים, ולהגיד את הדברים כפי שהם. הכנסת, הקואליציה, יוצאת לפגרה, ואומרת למשפחות החטופים, מצידי שהקרובים שלכם התפגרו. זה מה שנאמר בעצם. אנחנו צריכים לזכור שבעצם את האסון הזה הביאה עלינו ממשלה שהייתה נחושה להפוך את ישראל לדיקטטורה. זה התחיל בהפיכה הדיקטטורית להלן בשמה מחופש הרפורמה המשפטית. נתניהו ושותפיו להרס קיבלו התראות שהפילוג והדיקטטורה וכל המלאכים שהם עושים מחזקים את נחישות האויב לפעול. הם התעלמו. אני חייב להזכיר את זה. נתניהו מסרב להיפגש עם הרמטכ"ל שהוא מעביר את החוק המתועב לביטול הסבירות. והנה קרה מה שקרה בכל מדינה מאית מתוקנת. ראש ממשלה היה מניח את המפתחות בשבעה באוקטובר. והנה כולנו מדברים על מה הוא מתכנן ועל היום שאחרי ומה הוא כן עושה או לא עושה. הוא לא אמור להיות. הוא לא אמור להיות. לא ייתכן שראש ממשלה שהביא לנו את האסון הגדול ביותר בתולדות המדינה יהיה ראש ממשלה יום אחד אחרי. והנה לא רק שהוא ממשיך ולא רק שגנץ נותן לו כרגיל את ה... נכנס לאלונקה מתחת לנתניהו בשם הממלכתיות ונגד כל אינטרס ציוני, לא רק שנתניהו ממשיך, אלא שהוא גם ממשיך ומפקיר את החטופים. כן, ובוא רגע, אבל גל, נשאר בעניין הזה של משטרת בן גביר, זה ככה הכינוי שהמשטרה מקבלת לאחרונה, ואחד הנושאים שהעלו את ה... העניין הזה לסדר היום ממש עכשיו זה הפרסום על הרצון להעמיד, לקחת את חברת הכנסת נעמה לזימי לחקירה פלילית בגלל באמת כך טוענים חסימת צירים והצתת מדורה שבהם השתתפה. בואו נראה דברים שהיא אמרה לי ממש על אותה משטרה מוקדם יותר השבוע בהפגנה מול הכנסת. בואו נראה. משהו רקוב במשטרה. אני רוצה משטרה שאמון הציבור בגבוה. אני רוצה משטרה טובה, שמחזקת את הדמוקרטיה. אני אחסום איתם כל ציר וכל מרחב, ואבעיר איתם מדורות, ואעשה מה שצריך עד שהם יחזרו, כי זה הדבר הכי שפוי והגיוני לעשות כשהם בעזה. כשהם נמקים שם, כשהבנות שלנו נאנסות שם. אין דבר אחר לעשות חוץ מלעמוד עם המשפחות איפה שהן ירצו, כמה שהן ירצו, בכל מקום. כן, ועכשיו מצטרף אלינו למשדר המיוחד גם עורך הדין יאיר נאוריים, מחבר הספר המהפכה השלישית ומגיש ויוצר הסדרה תסביך משיח, שעוד נדבר עליה ממש בקרוב בהמשך המשדר שלנו. שלום יאיר. ברוכה. אתה מגיע עכשיו מדיון בבית המשפט בעניינו של הצעיר שבעצם נשכב תחת מחתזית במעשה גונן בן יצחק, אולי אפשר לומר, תן לנו משפט על זה ועוד מעט נחזור לדבר על זה עוד. כן, תראי, למעשה אנחנו נמצאים פה, זה פרצופה של המדינה. יש פה בחור בן 35 שמי 7 לאוקטובר עד לפני חודש שרת במילואים, יצא עכשיו לשירות, אני קורא לזה מילואים אזרחי, למחאה, נכנס מתחת למכתזית כי הוא חשב שזה יכול להוות סכנה למפגינים, שפכו עליו בואש, שפכו עליו גזים, הוא לא יצא מתחת, והנה עכשיו אנחנו באים לבית משפט, ולמשטרה אין טענה שצריך להחזיק כן. אותו בגלל חקירה, אלא אני... ואני מסיים בזה. כן, okay. אנחנו נרחיב על זה עוד, זה באמת אירוע מרכזי במה שראינו אתמול, ויש לך הרבה מה לומר עליו, ומיד נמשיך בעניין הזה, אבל קודם אנחנו רוצים לקפוץ בחזרה אליך, תומר אביטל, ממוקד השידור שלנו מול הכנסת, אתה נמצא שם עם מורן מישל, אחת ממובילות מחאת בחירות עכשיו, תומר אליך. נכון, נכון. מורן, את גם הנחית את הטקס אתמול, את הכנס, את המחאה אתמול, איך את מסכמת את השלושה ימים שהיו פה? הבמה הייתה מהממת ונהדרת, אבל היא באמת רק איזה אפיזודה בתוך כל הדבר הזה שהיה כאן. היו פה שלושה ימים של נחישות אזרחית, מופתית,
אנשים שיודעים מה הם רוצים לראות במדינה הזאת, שיודעים שהממשלה הזאת לא תיתן להם את זה, והסכימו לעזוב את הבית, לעזוב את העבודה, לקחת יום חופש, לישון על הכביש ליד הכנסת, ולהגיע לכאן ולהגיד את הדבר הזה בצורה מאוד מאוד נחושה, וגם לאורך ימים עם כוח הולך ומצטבר. אני מסכמת את זה כהצלחה מאוד מאוד גדולה. זה לא הדבר שהייתי רוצה לראות, הייתי רוצה להיות בבית, ושכולנו נהיה בבית, ושהממשלה והכנסת כאן יעשו את העבודה שלהם. זה באמת היה מחאה מרשימה, אבל קצת בקרב על התודעה, זה נראה שעכשיו המחאה מפסידה. אני רואה ח"כים באופוזיציה יוצאים נגד אלימות כביכול שהייתה אמש. אני אגב הייתי בצד, לא ראיתי שום אלימות. קודם כל לא הייתה שום אלימות. אני חושבת שזה אחד הדברים שצריך להגיד על המחאה שלנו, מגיע לצלש על שנים של מחאה נחושה ואקטיביסטית ויצירתית וחיה ושמחה לפעמים. אנחנו לא בשנה שמחה, אבל בשנים קודמות כן. ואלימות אין. זאת אומרת, יכול להיות שיש אפיזודות חולפות, אנחנו רואים הרבה יותר אלימות מהצד השני, מתומכי הממשלה, ואנחנו בוודאי רואים מקרים של אלימות מהמשטרה. מצער מאוד להגיד, הנה זה אפילו נתקע לי כשבאתי להגיד את זה, אני לא רוצה להגיד את הדבר הזה, אבל זה קיים. בוודאי אי אפשר לצבוע את המחאה הזאת בצבעים של אלימות. אני גם רוצה להגיד לאנשי האופוזיציה שאמורים להיות בצד שלנו, איפה אתם? למה אתם מפנימים את הדיכוי? זורקים לכם נרטיב, אתם מדברים על מה שנתניהו רוצה לדבר, אתם אמורים לדבר את הצד שלנו, אתם אמורים להיות אופוזיציה. אנחנו לא קמים בבוקר והולכים עם הסיפור של נתניהו. לא הייתה כאן אלימות, אולי הייתה קצת אלימות משטרתית, גם זה אתמול היה בסך הכל בשליטה, צריך גם את זה לומר. המשטרה הייתה אחראית, המשטרה הייתה סבלנית, הכילה, הייתה מאופקת אפילו, הייתי אומרת, זה לא משהו שאנחנו... יותר מתל אביב דווקא, הפרשים היו ממש נראו מנומסים. לא ניתן ציונים. תגידי, ולאן המחאה הולכת מכאן מבחינתך? את גם בצוות עם משה רדמן ורן שוורץ וכל החבר'ה, מה היעד הבא? קודם כל היעד הבא, בשבת הקרובה, חצי שנה מאז השבעה באוקטובר, הולכת להיות מחאה ענקית. כמו שצריכה להיות, זה תלוי בכם אגב, תגיעו, תהיה מחאה ענקית, לא תגיעו, תהיה מחאה לא ענקית. אני בטוחה שכמו שראינו את האנשים מגיעים לכאן לירושלים, שזה מאמץ הרבה יותר גדול, אנחנו נראה מחאה עצומה בשבת. אז זה דבר ראשון, וככה לאורך החודשים הקרובים, מה לעשות, הכנסת בפגרה, אנחנו לא יוצאים לפגרה, אנחנו נראה פעילויות הולכות והופכות תכופות יותר, הולכות ומחריפות, פשוט כי אין ברירה. המדינה הזאת על סף קריסה, הממשלה לא מתכוונת לעצור, גם חברי כנסת הבטיחו שיעבדו במהלך הפגרה, אני מאמינה שחלקם לא יעבדו בכיוון הנכון, אז אנחנו לא יכולים לעמוד מהצד ולצאת לחופשה. המחאה ממשיכה לעבוד בכל הכוח. וצופים שרוצים להיות מעורבים יותר, שמסכימים את דברייך, מה הם צריכים לעשות? קודם כל צריך לצאת לרחובות. אני חושבת הדבר הכי חשוב זה לא להתייאש, לצאת לרחוב, לקחת איתנו כל פעם עוד בן אדם שלא יצא קודם לרחוב, ואם רוצים להיות אקטיביים יותר, לתרום לפעילות, להביא לידי ביטוי יוזמות שונות, אז יש הרבה מאוד מקומות. למשל אצלנו בחמ"ל עוטף ישראל יש המון המון פרויקטים אקטיביסטיים, דמוקרטיים, ליברליים, שתורמים לחברה, שמסייעים לביטוי של משפחות שכולות, שמסייעים להשאיר את הנרטיב בידיים שלנו. בואו תצטרפו, יש הרבה מאוד מה לעשות. תודה רבה מורן מישל. תודה. חזרה אלייך, רות. תודה, תומר, כמובן שנחזור אליך שוב ממש בקרוב. יאיר, אני רוצה רגע לחזור אליך לעדכון בעניין הדיון שבו ממנו הגעת כעת בעניין אותו. צעיר שנשכב תחת המכתזית, מה החדשות בעניין? זה באמת, הדבר היותר בעייתי הוא שמשטרת ישראל ביקשה להשאיר אותו במעצר לא בגלל שהוא צריך השלמות חקירה, אלא בגלל שיש מסוכנות כללית שעוטפת אותו, והם באו לבית המשפט וסיפרו סיפורים שלמים על כמה ההפגנה מסוכנת. הם ניסו להביא את דבריו של ראש השב"כ, לא אפשרנו להם. אבל הנה העניין היותר חשוב פה. הבחור הזה בן 35, הוא שירת במילואים 5 חודשים עד לפני חודש. עוד חודשיים הוא חוזר למילואים. ומדינת ישראל, שבראשה, שברוחה עומד אדם שמעולם לא שירת יום אחד בצבא, היא קובעת שהוא מסוכן ולכן הוא לא יכול לצאת לרחובות. שירת ישראל. שהוא לא יכול להסתובב חופשי כי הוא מסוכן לחברה. עכשיו, מי שלא מבין את הדקויות המשפטיות, בדקויות המשפטיות הם, כאשר יש המסוכנות, היא נוגעת לעבירה עצמה. האיש אין לו עבר פלילי. כמו שאמרתי, הוא שרת, והוא, כל מה שהוא עשה, הוא נכנס מתחת למכתזית. מדינת ישראל אומרת שיש לו מסוכנות כללית שנובעת ממנו. כן, וגם נגיד שזה קורה ממש כמה ימים אחרי שההרשעה של עורך הדין גונן בן יצחק, שנשכב תחת מכתזית בבלפור, בוטלה. הוא יהיה כאן בהמשך המשדר הזה, ונדבר גם איתו בעניין הזה, כמובן, יחד איתך, בייצוגך, ואנחנו נשמע גם ממנו לדברים. גם אתה יכול להגיב על הביטול של ההרשעה. רק עוד משפט אחד בעניין הזה. באמת אמרנו לבית המשפט, שרק לפני כמה ימים שופט אחר קבע
שהוא לא הרשיע את גונן, שהוא נכנס מתחת למכתזית, כי היה לו יסוד להניח שהוא עושה מעשה נכון. כן, אי אפשר היה לבקש תזמון מקרי יותר מכך. אנחנו כמובן נדבר עם גונן בעניין הזה עוד כשהוא יצטרף אלינו בהמשך. אני רוצה רגע לדבר איתכם, גם איתך גל, על נושא אחר, נזוז רגע מהמחאה, אבל אולי הכל בעצם קשור, ולדבר על מה שאנחנו, על החדשות שאנחנו שומעים מעזה, על אותו הרג של עובדי הסיוע מארגון המטבח המרכזי העולמי, ארגון שמוכר לצבא, מתואם עם הצבא, ובכל זאת אנשים שקיפחו את חייהם שם ברצועה בתקיפה ישראלית. דובר צהל מכיר בזה, וזה אולי גל מדרדר עוד יותר את המיצוב הבינלאומי שלנו בימים אלה. כן, למרות שכנראה כבר הגענו לתחתית של התחתית, אבל ממשלת ישראל מקפידה על כך שתהיה תחתית לכל תחתית נוספת. אגב, נתניהו שמקבל לקחת אחריות על כל הצלחה, אם החטופים שוחררו, זה הצלחה שלו, שיקח אחריות גם על מה שקורה שם. ומהדברים האלה בדיוק ביידן הזהיר אותו, מהדברים האלה בדיוק בלינקן הזהיר אותו, מהדברים האלה בדיוק הזהיר אותו גם בצבא. אתה לא דן ביום שאחרי, ומה שיקרה בעצם שאנחנו נמשיך להתבוסס שם, חיילים ימותו וחפים מפשע ימותו. אגב, הדברים נאמרו לו שלא יאמר שלא יוזר. אנחנו במונגים חייבים להגיד את הדברים האלה בצורה הכי בוטה וברורה שיש. ממשלת ישראל נגד מדינת ישראל. ממשלת ישראל פועלת מאינטרסים שנוגדים לאינטרסים של כל אחד ואחד מאיתנו, ומביאה אותנו לאסון מכל בחינה, לא רק ביטחונית, לא רק כלכלית, לא רק מדינית. ואנחנו אנחנו לא רואים מספיק מה שקורה בעזה, אבל בעולם רואים את הדברים האלה, ולא רק התדמית שלנו בשפל, אלא כתוצאה מכך אנחנו צפויים לאמברגו נשק מאוד חריף. גרמניה מתחיל עם האסלה מאיתנו. לארצות הברית כבר מתחיל ממש ממש עם האס מאיתנו. והתפקיד של נשים כמוני, שאנחנו נפגשים עם חברים, עם קולגות, עם עמיתים בחול, לבוא ולומר להם, זה לא ישראל, זה לא ישראלים, זה ממשלת ישראל, תבדילו ותעזרו לנו כדי של העם היהודי בציון יהיה עתיד. כן, יריב. יש כאן עניין יותר עמוק בעיניי, אני מסכים עם כל מילה, אבל זה גם כבר יותר עמוק, זה גם חלק מהחברה הישראלית. אנחנו רואים שבשביעי לאוקטובר הסלוגן אין חפים מפשע בעזה תפס בעידוד הממשלה, בעידוד חלק גם מהציבור. וצהל פחות נזהר, זה לא החלטה של הרמטכ"ל, זה החלטה של רוח המפקד שזורמת למטה. עכשיו, כשאזרחים פלסטינים נהרגים, אנחנו לא יודעים על זה, אנחנו לא שומעים על זה, וזה פשוט לא קיים בשיח הישראלי. אבל מה לעשות שהמציאות לא יודעת להבדיל תמיד בין פלסטיני לבין לא פלסטיני, ולכן כשחיילי צהל ירו למוות בחטופים שלנו, פתאום הבנו שיכול להיות שיש כאן בעיה, ושיש פה איזושהי התנהלות שפוגעת גם בנו. ראינו את זה, ואנחנו רואים את זה גם באירוע הזה. אני חושב שאנחנו רואים לצד גילויי הגבורה, והרצון להתנדב והתחושת אחריות על המדינה, כן. והצורך להגן על עצמה, אנחנו רואים לצד זה גם תופעה שמזינים אותה מבחוץ, כל העינון מגלים, כן. של להרוס את עמוד השדרה המוסרי של צהל, כן. וכשזה פוגע בפלסטינים אנחנו לא יודעים על זה, כן, כשזה ברור, פוגע באנשים שלנו בפעילים זרים, אז זה עולה לכותרות. יאיר, אני רוצה לצרף גם אותך לשיח הזה ולשאול איתך, מה ההשפעה של המשיחיות נפוצה בתוך הממשלה שלנו ובאמת במשרדיה ובאגפיה השונים, על מה שאנחנו רואים גם בלחימה בעזה ובכלל בתקופה הזאת? אני חושב מנקודת מבטי שמדינת ישראל נלקחה בשבי בידי הקבוצה המשיחית של חסידות הרב קוק, וצריך להבין, הכהונה של ביבי נתניהו תלויה בהם, יש קשר גורדי שיש ביניהם, והם מדברים, כל הביטוי הזה הניצחון המוחלט, מאיפה הוא נובע? הוא נובע מהם. הם רואים עכשיו, הם פתחו במלחמת דת נגד מדינת ישראל, נגד מדינת ישראל הליברלית. כל הסיפור הזה של האסון הנורא ושל המלחמה הוא מבחינתם סוג של מתנה אלוהית. הם יחזרו לעזה, המטרה שלהם היא שלא יישאר אדם אחד בעזה, ולכן אין בכלל אפשרות וכל פנטזיה, וצריך לומר את זה בפירוש ובפה מלא ולא ליד ולא כאילו, הם לא יסכימו להגיע לשום הסדר שבו תיתכן איזושהי אפשרות שבו הפלסטינים יוכלו להמשיך לחיות בעזה. ומאחר שכך, אם יהיה איזשהו תנאי, ואני שומע שזה אחד התנאים שרוצים שפלסטינים יחזרו לצבא, זה לא יקרה.
ביבי נתניהו נתון בידיים שלהם, עזה עיר המקלט שלו, מדינת ישראל שפויה בידיים שלהם, ולכן אנחנו פה בשתי מלחמות, מלחמת דת ומלחמת ישראל הליברלית, כרגע מלחמת הדת שביבי קשור אליה, לא תאפשר לנו להגיע לשום הסדר עד אותו ניצחון מוחלט שלמעשה. ואם לחבר את הדברים, מאיר, אנחנו רואים את התגובה של סמוטריץ' אחרי האירועים אתמול, שהוא אומר אין מקום, משהו בסגנון, אין מקום לאלימות האנרכיסטים. שמע? לא, אנשים לא מבינים את זה. יש איזו תחושה שמתנהל איזשהו מטבחון שחושב בצורה ריאלית איך מגיעים לפתרון. ביבי לא חושב בצורה ריאלית, לא אני סיפרתי את זה, אבל כשמבינים למי הוא קשור, האנשים האלה, התפיסת העולם המשיחית, צריך גם לראות את זה מנקודת מבטם. הם אומרים לך שכל פלסטיני שחי על אדמת ארץ ישראל, ארץ הקודש, הוא נהיה מתועב. ולכן אתה לא יכול להגיע להסדר איתם. כשנבין את זה, אז נבין שאי אפשר לעבוד עם ביבי נתניהו. הוא שבוי בידיים של המשיחים, אנחנו מנהלים מלחמת דת. לא יהיה כאן הסדר. זה הניצחון המוחלט, שמדינת ישראל תגרום לכך שהם יהיה פה טרנספר מרצון. זה דברים מאוד... אני חושב שאתה עושה לנתניהו הקלה. לא שבוי. זאת בחירה שלו, הוא בחר לכל אורך הדרך לסכן אותנו, להפקיר אותנו ולהפקיר את החטופים מהשיקולים הקואליציוניים שלו. הוא לא שבוי, הוא, איך קוראים לזה, כן, הוא הראש, הוא אשם, הוא המוביל, והוא אחראי לכל אסון שקרה לנו מ-4 בינואר עם הצהרת יריב לוין על סוף הדמוקרטיה הישראלית ועד רגעים אלה. כן, אבל אם אנחנו מדברים על היום שאחרי ועל ההתמהמהות של נתניהו לקבל החלטות, שם כבר תקופה ארוכה, אני רוצה לצרף אותך לשיחה הזו, רונית, את מובילה פורום, מייסדת פורום אקדמי שהמטרה שלו היא באמת לעסוק ולהוביל שיח בכל הנוגע למדיניות היום שאחרי. מה אתם עושים? נכון, אז אנחנו באמת כבר אחרי 7 באוקטובר, ממש בימים שאחרי, אמרנו, הממשלה שלא יודעת להעמיד תוכניות מקצועיות ורציניות בכל נושא, ודאי גם לא תדע לעשות את זה בהקשר של תכנון האופק המדיני של סיום המלחמה. כי המלחמה נפתחת בתנאים נוראיים, כמובן בשביעי באוקטובר, אבל עם כל ההלם והטראומה, אנחנו צריכים לתכנן את המהלכים ולכוון כל פעולה במהלך המלחמה, כדי שהיא תביא לאותה נקודה סופית שאנחנו רוצים להיות בה. במילים אחרות, היום שאחרי הוא היום. אם היום אנחנו לא עושים את מה שאנחנו צריכים כדי להגיע למקום שאנחנו רוצים להגיע אליו, לא נגיע אליו. אז מהו המקום הזה? האינטרס הישראלי. כמו שישראלים מבינים, שאלנו אותם בסקר שעשינו החודש, מה המתווה הביטחוני הכי טוב לישראל? אז יש מיעוט שמאמין בהתיישבות בעזה ובכיבוש, אבל רוב הציבור הישראלי, 2/3, 66%, מבין שהמתווה הטוב ביותר הוא ברית ביטחון אזורית. אז אני רוצה שתספרי לי עוד על הברית הזו, אבל לפני כן אנחנו ניפרד מדוקטור גל לברטוב. תודה שהצטרפת אלינו, אתה צריך להיפרד מאיתנו כעת. תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה. ונחזור, רונית, בואי תמשיך לספר לנו איך נראה יום שאחרי, איך אפשר בכלל לדמיין יום שאחרי שיהיה מקובל גם על אזרחי ישראל וגם באמת על גורמים בינלאומיים? אז הנקודה המרכזית שוב היא שהאינטרס הישראלי ומה שהישראלים מבינים אותו כהכרחי וכנכון עבורם, וזה לא קשור לימין שמאל. זה שיתוף פעולה אזורי נגד הציר הג'יהאדיסטי. הציר הג'יהאדיסטי הוא האיום עלינו. חמאס הוא חלק מאותו ציר, חיזבאללה, החות'ים, המיליציות, הם חלק מאותו ציר. לעומתם יש במזרח התיכון ציר מתון, מאוד חזק. יש מדינות שכבר איתנו ביחסי שלום עשרות שנים. יש מדינות מ-2020 שהם איתנו ביחסי שלום. וערב הסעודית, ערב 7 באוקטובר, אמרה בצורה פומבית שהיא מעוניינת לנרמל איתנו את היחסים. הנקודה המרכזית פה היא שאי אפשר לנרמל את היחסים עם המדינות המתונות וליישב את הציר הזה בלי להביא בחשבון את הפלסטינים. עכשיו, הפלסטינים בעצמם הם בנקודת צומת. האם הם מצטרפים לכוחות הג'יהאדיסטים יותר ויותר, או לכוחות המתונים יותר ויותר. והתפקיד של ברית הביטחון האזורית היא להבטיח את האינטרסים הביטחוניים של ישראל, אבל בעיקר את הייצוב של המזרח התיכון על הצד המתון. הדבר הזה הוא לגמרי אפשרי, הוא תלוי אומנם בפעולות שההנהגה הפוליטית צריכה לעשות אותם. אבל אם נדבר על מה אנחנו כציבור יכולים לעשות... אבל קודם אני רוצה, לפני שנדבר עלינו, את מדברת על סקרים שעשיתם בקרב החברה הישראלית. ואת יודעת, כל סקר בחברה הפלסטינית וסקרים מטעמם שסוקרים אמינים מאוד, כמו חליל שקקי ונוספים,
שמעידים שרוב הפלסטינים לא כל כך מתנגדים למה שראינו בשבעה באוקטובר. אז אולי הדיבור הזה על מזרח תיכון בשלום ושלווה הוא קצת wishful thinking. זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין. אנחנו צריכים להבין שכמו שבישראל ישנם כאלה שזולגים אחרי שביעי באוקטובר לימין הקיצוני, כך גם אותה תמונת מראה בצד השני. ולכן האחריות המשותפת שלנו היא להביא כמה שיותר אנשים, פלסטינים וישראלים, לטובת הכיוון המתון, והדבר הזה מחייב אופק מדיני ברור, שיהיה ידוע, שיהיה מפורסם ושיהיה מוצר, ושישראל תהיה מסוגלת להגיד בצורה גלויה את האינטרס שלה, שזה עיצוב המזרח התיכון והציר המתון, והדבר הזה לא יכול לקרות אם הפלסטינים לא ידעו שזה מה שאנחנו חותרים אליו. יש גם בכל זאת כמה נקודות אור שלא מגיעות כל כך מאיתנו, אבל מגיעות מהעולם. דבר ראשון, זאת הבנה בעולם שהסכסוך הזה אי אפשר רק לתת לו להתנהל כמו שהם עשו עד עכשיו. עד היום הייתה תפיסה... ניהול הסכסוך. כן, וגם הייתה תפיסה בינלאומית, שמי שינסה לפתור פה את העניין, הוא יצא עם הרוח בזפת ונוצות ומושפל. אובמה ניסה ולא קרה עם זה שום דבר, להפך. ולכן עד השביעי באוקטובר העולם עזב אותנו לנפשנו. ואחרי השביעי באוקטובר יש הבנה כלל עולמית שהנושא הזה א' לא ייפטר אלא רק יסלים, וב' שהוא מאיים על המדינות עצמן. הוא מאיים על הכלכלה העולמית, על היציבות העולמית, גם על היציבות החברתית בתוך המדינות, בוודאי מדינות עם קהילות יהודיות גדולות וקהילות מוסלמיות גדולות, בראשן ארצות הברית. ולכן יש הבנה שאי אפשר לתת לדברים האלה להמשיך להתרחש. אני לא יודע עוד לכמה זמן, אבל לכן יש גם יוזמה טובה והגיונית להמשיך. הדבר השני הוא בכל זאת מה קורה עם רצועת עזה. אני מסכים שזאת המטרה של הימין, לגרש את הפלסטינים מעזה ולייצר שם התנחלויות וזה. להערכתי התסריט הזה אינו בר קיימה, הוא לא יקרה. ולכן שאלת מה עושים עם עזה נמצאת לפתחנו, וגם אם היא תידחה בעוד שנה או בעוד שנתיים, היא בסוף נמצאת. ישראל לא תוכל לשלוט בעזה לאורך זמן. לא צבאית, לא ביטחונית, ובוודאי לא כלכלית ושלטונית. ולכן הצורך לפתור את בעיית עזה יחייב את מדינת ישראל ואת האזור כולו ללכת למתווה שדובר עליו, מתווה שבו המדינות, מדינות ערב החזקות, מצרים, סעודיה והאמירויות, הם חלק ממנו. שני הדברים האלה, גם הלחץ הבינלאומי וההבנה שזה נושא שמאיים על מדינות העולם, וגם הצורך המיידי בפתרון ריאלי לסוגיית עזה, אלה הם נקודות אור. ישראל בינתיים בראשות נתניהו ובראשות סמוטריץ' ובן גביר נלחמת בנקודות האור ומנסה להחשיך גם אותן, לא לעולם חוסן. וזה בעיניי האתגר הגדול של החברה הישראלית, של הפוליטיקה הישראלית, לייצר כאן ממשלה שתראה לצד הכאב והאבל והתסכול וגם הכעס על הפלסטינים, תראה גם את האפשרות לקום מכאן למציאות הרבה יותר טובה שהיא לפתחנו ונמצאת על השולחן. כן, יאיר, אתה רוצה... אני לצערי, אני מסכים עם הדברים, אני רואה מציאות אחרת, אני רואה מציאות הרבה יותר קשה. אני חושב שאנחנו נמצאים בעיצומה של ההפיכה השלטונית, היא מוסתרת תחת המלחמה, אבל אני חושב שים את זה בגרשיים, הריאליזם שצריך להגיע לאיזשהו הסדר עם עזה, הוא לא ממש אפשרי כרגע בחברה הישראלית, ואני חושב שלפני שזה יוביל לקרע בעולם, יהיה פה קרע נוראי, כי כאן נצטרך להחליט, כי זו נקודת שבר. וכשאומרים אי אפשר להישאר בעזה, אני זוכר שכך דיברו גם כשלוינגר הלך לחברון, אמרו אותו דבר. וכשהם התיישבו בזה, אמרו שאי אפשר, הכל אפשרי. ונכון לרגע זה, הפנטזיה המשיחית והרצון של ביבי להישאר, הם גוברים על הכל, ולכן אני לצערי לא כל כך אופטימי כמו חברי כאן. אבל אתה מדבר על ה... אני לא אופטימי בכלל לגבי הממשלה הזאת, אבל יש מציאות חוץ מהממשלה הזאת. בממשלה הזאת יש גם איזושהי סבירות שתתחלף, אפילו שהבחירות יהיו במועדן. לטווח הארוך, זאת גם אחת הסיבות שהפלסטינים תומכים בשביעי באוקטובר. גם הכחשה מוחלטת של העבירות נגד אזרחים, בוודאי הכחשה של עבירות המין, וזה דבר שהפלסטינים צריכים לתת לו דגש, להיאבק בזה. אבל בין היתר הפלסטיני הפשוט אומר, כן, עד היום, עד השביעי באוקטובר לא עניינתי אף אחד. היום אני מעניין.
אז יכול להיות שהיום מנופי הלחץ על הממשלה הנוכחית או על הממשלה הבאה יהיו חזקים יותר וגדולים יותר ממה שידענו. האם זה יצליח? אני לא יודע, כן, אבל אני ברורים. לא יכול רגע, להתעלם גם לנקודה הזאת. אני כבר אתן לך להגיב על זה, אבל אנחנו מעודכנים כעת על מאומה בכנסת מצד משפחות החטופים. ראינו דברים דומים גם אתמול, אנחנו נראה עכשיו על מסך ממש בעוד רגע את הדברים שאנחנו מקבלים משם. ראינו אתמול באחת הוועדות באמת גם מאומה באחת הוועדות בדיבור בדיונים בכנסת, וזה הדברים שאנחנו רואים כעת. המאומצות בישראל בתנאים, בהחרגות, בשינויים ובהחרבות, בהרחבות, ולהנגיש לעוסק במזון את אשר חל עליו בהוראות אלו. כן, אז אתם רואים את התמונות מהכנסת. משפחות החטופים נלחמים להעלות את המודעות לסדר היום, את המודעות של אהוביהם שנתונים בידי מחבלים ברצועת עזה, וראינו אתמול משפחות אחיות, אמהות של חטופות שבעצם הגיעו אל הכנסת בלבוש החטופות שנמצאות בשבי, ועכשיו התמונות האלה, וזה מזעזע שהם בכלל צריכים לנקוט בצעדים כאלה בשביל לעורר את תשומת הלב הציבורית, התקשורתית. מזעזע שזה לא מה שמעסיק אותנו כל הזמן. מה אתם חושבים? אין שום דרך אחרת להחזיר את החטופים מלבד מאבק עיקש מול הממשלה והירתמות של הציבור הישראלי למאבק הזה. העסקה הראשונה באה לעולם רק בזכות המאבק ובזכות ההפגנות ובזכות הביקורת שהממשלה ספגה. זאת גם הדרך היחידה להציל חלק מהחטופים ולהביא אותם לישראל. אחרת, הברית שלא מעוניינת בהחזרת החטופים תישאר. אותה ברית, יש לה שיקולים מאוד ברורים. הם לא רוצים את הפסקת המלחמה, הם גם לא רוצים הפסקת אש. הם כמובן לא רוצים לשחרר פלסטינים מבתי הכלא. הם אינם מעוניינים באיזשהו דיבור על הפוגה כלשהי, וזה מפריע להם, החטופים מפריעים להם. וזאת המדיניות. זאת המדיניות של נתניהו, בן גביר וסמוטריץ'. ובלי לחץ ציבורי, שמייצר גם לחץ פוליטי מאוד משמעותי על הממשלה, אנחנו לא נראה אפילו סיכוי לשנות את הלחץ הזה, כן. את המציאות הזאת, ולכן הפעולות האלה הן פעולות נדרשות בסיסיות. אפשר ללכת עוד למקומות הרבה יותר יצירתיים ממה שאנחנו רואים. אנחנו חייבים להבין שלכל דבר כאן יש שלוש רמות. אחת זאת הרמה המקומית, הישראלית, הפעולות שאנחנו עושים, השנייה זאת הרמה האזורית, מה המדינות סביבנו, מדינות המזרח התיכון עושות, והרמה השלישית היא מה העולם עושה, ארצות הברית, אירופה ומדינות אחרות. גם העסקה הראשונה של חטופים לא הייתה באה לעולם אלמלא המעורבות של אותן מדינות. כאשר אנחנו לא משתפים איתם פעולה, אנחנו מפסידים ואנחנו מאבדים את הסיכוי לשחרר את החטופים. כן, אנחנו כבר נמשיך לדבר על זה, אבל נקפוץ רגע בחזרה לתומר מול הכנסת שנמצא עם שירה הברון. תומר, אנחנו איתך. נכון, משפחות החטופים לצד הדרישה לבחירות, גם משפחות החטופים נמצאות פה כל השבוע, מנסות לקבל תשומת לב מהמחוקקים, מהח"כים פה מאחורה, מאנשים שאמורים לדאוג לשחרור הקרובים שלהם. הם עושים את זה גם בצורה מאוד צבעונית בתוך הכנסת, בלית ברירה. גם היום, במליאת הכנסת, בוא נשמע מה קרה, אני פה עם שירה עברון, מהמאבק משפחות החטופים, מה שלומך? ימים קשים. מה קורה בכנסת היום והשבוע? היום, כמו כבר כמה זמן שזה קורה, המשפחות נכנסו לדיונים, ניסו למשוך תשומת לב, לדרוש מהח"כים ליצור עסקה, לשחרר את המשפחות שלנו שכבר שם 180 יום. עכשיו בדיוק התפרסם שהשתמשו בצבע על חלונות כאות פרובוקציה ומחאה, כי באמת הדרישה והכמות זמן ופעמים שאנחנו כבר עושים את זה, זה כל כך ארוך וכל כך בלתי נגמר, ופשוט חייבים כבר להגיע לעסקה. אנחנו יודעים שהיום הכנסת יוצאת לפגרה, זה גם לא תחושה מדהימה שאנשים פה מרגישים שזה אפשרי, כשיש חטופים כבר 180 יום במנהרות, בעזה, בתנאים לא תנאים. זה בלתי נתפס, הם יכולים לפחות להקשיב לכם, להכיל אתכם. אתמול כמה משפחות עזקו את עצמם בתוך ועדה, והחברי כנסת פשוט יצאו מהדיון במקום לשבת איתם. כן, יש הרבה מקרים שזה פשוט מעלה תחושות שלא רואים אותנו, לא מקשיבים לנו, לא משנה מה אנחנו עושים, אבל אנחנו ממשיכים בזה. אנחנו גם רואים בהם הנציגי ציבור שלנו, כמי שאמור להוציא לפועל את רצון העם, וזה רצון העם. אז קדימה, אנחנו נמשיך. יש חברי כנסת שכן קוראים אוזן? אני מרגישה שכן, יש הרבה אנשים שמאוד איתנו, שבאים להפגנות, לעצרות, שמדברים, שמבקרים, אבל יש גם הרבה שלא. כן. מי את יכולה לשים עליו זרקור חיובי?
יש את נעמה לזימי שאתמול התפרסם, ומירב כהן ששמעתי שהייתה כאן. יש, אבל לצערי זה עדיין לא מספיק טוב. זה פשוט לא מספיק טוב, כי זה לא מראה את התוצאה שהם בבית. ואנחנו לא נפסיק עד שהם בבית. והם יהיו בבית. הם צריכים להיות בבית עכשיו. חד משמעית. מה הצעד הבא של המאבק? אני לא יודעת להגיד לך, אני יודעת שיש הרבה קולות, אנחנו כמובן הרבה משפחות וכל אחת עם דעתה שלה, יש כאלה שמגיעים לכאן, יש כאלה שנשארים בתל אביב, בעיקר כל דבר שהוא בעל כוח כדי לקדם את הנושא הזה ולהביא לעסקה, והמטה יחליט ויוביל, וכל אחד ילך בדרך שהוא רואה לנכון, כמובן. כן, יש גם... כל ביחד למען המטרה. יש גם פילוג עכשיו בין המשפחות, יש משפחות שאומרות שאסור להרבב את זה עם פוליטיקה, פילוג זה לא מילה מתאימה כאן. אנחנו בסוף משפחות שאנחנו כפופים תחת ההגדרה הזאת שלא, אף אחד לא רצה בה. כל אחת עם דעתה שלה מלפני, הכל בסדר, אנחנו לא מתיימרים להיות כל אחד אחיד. אנחנו פשוט מאוחדים תחת מטרה וכל אחד בדרך שלו ואיך שלו, הכל לגיטימי, מקשיבים לכולם, כולם חברים וכולם קשורים, ואפשר לא להסכים, אבל הכל גם ברוח של יש פה מטרה וזה מה שמשנה. לא צריך לדבר על פילוג במשפחות, לא צריך, זה לא עוזר לנו. תודה רבה. תודה. אחד המאבקים קורע לב שיכולים להיות, וזה פשוט עצוב היה לראות אותם במשך 4 ימים, משוועים לתשומת לב של נבחרי הציבור, ובקושי מקבלים אותה. חזרה אלייך. כן, תודה, תומר. אנחנו בהמשך כמובן נחזור אליך ונמשיך לשמוע את הקולות שם במחאה מול הכנסת שמתמשכת כבר מאז יום ראשון, ואנחנו שומעים את הדברים ורואים את המאבק של משפחות החטופים והחטופות, וברקע הדברים אנחנו נזכרים שמתקרבים אלינו יום הזיכרון ויום העצמאות, ויחד איתם גם הטקסים החגיגיים שאנחנו רגילים לראות בכל שנה. לפני שנדבר על זה כאן איתכם, חברי וחברת הפאנל שלנו, בואו נראה את הטור שצילם בעניין הזה יריב אופנהיימר. אנחנו נלחמים יחד, נהרגים יחד, נחטפים יחד. אבל בימי הזיכרון והעצמאות, הממשלה תעלה על נס רק את מי שתומך בה. גיבורים ולוחמים, משפחות שכולות ומשפחות חטופים שחושבים אחרת, יודרו מהתקסים, יוצאו החוצה מהנרטיב הלאומי. כך ניסו לעשות לאב השכול אייל ולדמן, כך יעשו לכל השאר. האמת היא שמועמדותי לא נשא חן בעיני כבוד השר וגורמים המקורבים לראש הממשלה. שמחו על ביבי, שרה ורגב, מדליקי המשואות ייבחרו השנה בקפידה. נראה שם מתנחלים, חרדים מזקה, דתיים לאומיים, אנשי כיתת הכוננות של בן גביר, מופע לאומני המקדש את המוות והמלחמה ואת שלטון נתניהו. אחדות מזויפת מאחורי ההתנחלויות והימין המשיחי. לא נראה בהר הרצל את הקיבוצניקים מהעוטף, את משפחות החטופים המתוסכלות, את משפחות הנרצחים מהנובה הזוהמות על מחדלי הממשלה. הם יודרו מהטקס, מהנרטיב הלאומי, מחקו מהתודעה. בסיפור הישראלי אין להם מקום. לא נשמע בטקס מילת ביקורת על הממשלה, לא נשמע את המילה פתרון או שלום. לחילונים, לליברלים, לקיבוצניקים, אין מקום בזיכרון. עבור הממשלה אנחנו טובים להילחם ולמות, לשלם את מחיר מחדליהם, אבל ההנצחה שמורה רק לציבור אחד, רק למצביעי ה-64. יריב, זה נשמע מדבריך שאתה חושב שכל הסיפור הישראלי הפך לסוג של הצגה. לא, יש סיפור ישראלי, הוא פשוט מודר מהתקסים ומהימים האלה. הימים האלה הם ימים מעצבים של נרטיב. הרייטינג בשמיים, כולם משדרים את הדברים, אי אפשר להימנע. זה יום חינוך, יום שבו הציבור מתחנך, מה זה הנרטיב הישראלי, מה זה הישראליות, מה זה היהדות, מה זאת גבורה. וזה לא בפעם הראשונה. התופעה הזאת שהממשלה המשיחית, גם בשנים הקודמות, לוקחת את הימים האלה ומנצלת אותה, מדירה לחלוטין ציבור שחושב אחרת, ציבור ליברלי, ומציגה ישראליות חד גונית שמייצגת אך ורק את החזון המשיחי מתנחלי. ואנחנו נראה את זה השנה בצורה עוד יותר חריפה, כי א', הקונטרסט פה הוא כל כך גדול, אנחנו לא נראה ולא נשמע אנשים מהעוטף, אנשים שחושבים אחרת מהממשלה, אנשים שיש להם ביקורת לממשלה, פשוט יוצאו החוצה, ונשמע רק את הקולות שתומכים בממשלה ובדרכה ובניצחון המוחלט וכו'. וזה לא רק משהו, איזה טקס שאפשר להחליק ולהגיד, אוקיי, לא נורא. זה מאוד נורא, מכיוון שזה מעצב תודעה, זה מייצר לדור הבא פה איזה אתוס ציוני. ואם האתוס הציוני הוא אתוס מתנחלי ודתי וחרדי וכהניסטי, אז אנחנו במקום לא טוב. לכן צריך להבהיר את הנקודה הזאת, וצריך לבקר את הממשלה, וצריך להתעקש
על כך שהטקס הזה עדיין יהיה מסוגל לדבר לעוד חלקים בציבור. אני חושב שלחץ ציבורי יכול להשפיע, ואם לא להשפיע, לפחות לייצר ראייה ביקורתית של האירועים האלה. כן, ורגע, אירונית, אנחנו שומעים אתמול מעל הבמה מול הכנסת את אמו של החטוף, מתן צנגאוקר, שקוראת לשרה מירי רגב לבטל את טקס הדלקת המשואות, כל עוד החטופים והחטופות לא שווים, ויש רבים בציבור ששותפים לדעה שלה, לא מעטים. מה את חושבת, רונית? אני לא עומדת במקום שלה, הדברים שלה מקודשים. אני רוצה להגיד לגבי הנרטיב הלאומי שאתה דיברת עליו. ב-26 לשלישי היה ציון של יום חתימת הסכם השלום עם מצרים. זה אירוע שלא קיים בכלל במערכת החינוך. הוא לא נלמד, הוא לא נתפס כחלק מהאתוס הישראלי, וזה דבר שחייב להשתנות עכשיו. משום שהדרך היחידה להבטיח את הביטחון של ישראל לאורך זמן ולמנוע הישנות של 7 באוקטובר באמצעות יצירת מערכת בריתות עם המדינות השכנות. ולכן, כל מה שאמרת נכון, אבל בגדול, השאלה היא מה הסיפור שלנו. ואם הסיפור שלנו זה סיפור על חרב בלי פרח, בלי מחשבה גם על אופק, על תקווה, אז אנחנו באמת חסרי סיכוי לחלוטין. ויש סיבות מאוד טובות לראות את היציבות של אותו הסכם שלום עם מצרים, כבר מעל 40-50 שנה תכף, אחרי מלחמה נוראית. אותה וגם מצרים שעכשיו מתווכת אותה ומסייעת. אותה מצרים שהיום מתווכת, ובמקום שבמקביל בחדר אחד ידברו על החטופים, ובחדר שני על היצירת ממשלת מעבר זמנית שתשלוט עכשיו ברצועה, ובחדר שלישי ידברו על פתרונות ארוכי טווח, מזניחים את כל הדבר הזה, ואני קוראת לציבור, לכל אחד, להכיר את תוכנית ברית הביטחון האזורית, ולהבין שכמו שהציבור עמד כנגד הרפורמה, ובחלקו, בחלקה לפחות היא נמנעה בזכות המאבק הציבורי, ככה הציבור צריך גם להיות עם כל הנושאים שעל השולחן כרגע, להיות ממוקד במטרה הביטחונית, שזה לדחוף את הממשלה, ואם לא את הממשלה, את הכנסת, להבטיח לנו את ההסדרים של הביטחון לסיום המלחמה. ללחץ ציבורי יש. אבל רגע, רגע, קודם אני רוצה להישאר עם הדברים שאת אומרת, רונית, ובעצם להגיד שמה שנשמע מדברייך, זה שהציבור הישראלי אולי צריך להבין את הקונספציה שהוא שבוי בה, אחרי שראינו קונספציה אחת נשברת בשבעה באוקטובר. אולי עכשיו הזמן שהציבור כולו ישחרר חלק מהקונספציות שהוא שבוי בהן. באחד הסקרים שעשינו, שאלנו אנשים אם הם תומכים בכיבוש, אם הם תומכים בסיפוח. ומה שמעניין זה שיש מיעוט שתומך, יש מיעוט שמתנגד, אבל רוב הציבור, 78% השיבו, לא יודע. רוב הציבור אין לו עמדה ביחס למה שקורה, וזה דבר בלתי נסבל. אנחנו לא באוקטובר ולא בנובמבר, אנחנו כבר באפריל, אנחנו 6 חודשים אחרי המלחמה. אנחנו חייבים להבין כל אחד מאיתנו מה האינטרס הישראלי. האינטרס הישראלי זה שישראל תילחם את המלחמות שלה, או את השלום שלה, באמצעות המדינות המתונות של המזרח התיכון ובגיבוי של המערב. הדבר הזה הוא לגמרי אפשרי. אז כן, יש פה עלות מסוימת, אבל אנחנו צריכים לדרג את האינטרסים שלנו. האינטרס הכי חשוב לישראל זה הביטחון, היציבות והשגשוג של האזור. הדבר הזה הוא כל כך אפשרי. אז כן, אני קוראת לכל אחד ללמוד ולהכיר ולשאול את עצמו, מה הפתרון שלי? מה הפתרון שלך? מה בעצם אנחנו מדמיינים? כי אנחנו לא רוצים כיבוש, ואנחנו לא רוצים התיישבות, ואנחנו לא רוצים את המשיחים. וגם אין לנו סיכוי מבחינה דמוקרטית להחזיק מעמד אם הם אלה שיובילו אותנו. מצד שני, אנחנו כן חייבים להילחם על הפתרון שלנו. וזה הפתרון של ברית הביטחון האזורית, של ההבנה. שיש לנו כאן שותפות במרחב של המזרח התיכון. יש לנו את סעודיה, מצרים, ירדן, בחריין, אומן, האמירויות, הן שותפות שלנו, הן מעוניינות להיות שותפות שלנו, ואנחנו חייבים לשבת איתם ולדבר על זה עכשיו. כן, אנחנו כל הזמן חוזרים ומדברים על המשיחיים, ועל זה אני רוצה לדבר איתך, יאיר, על הסדרה, תסביך משיח שצפויה לעלות כאן אצלנו בדמוקרטיבי, ממש ממש בימים הקרובים. אנחנו עוד רגע נראה חלק, את אחד הפרקים שלה, אבל תספר לנו קצת על הסדרה. קודם כל, נתחיל בזה שצריך לומר תודה לבית הזה, לדמוקרטיבי. אני חושב שהסדרה התאפשרה בזכות הבית הזה. אני חושב שהסדרה לא הייתה מתאפשרת, אני יודע, בשום מקום אחר בתקשורת הישראלית, והקול הזה, לתת לו ביטוי, לא היה מתאפשר. אז קודם כל, תודה. אני חושב וזה גם מתקשר לדברים שדיברנו עליהם עכשיו, לשאלת הישראליות. אני חושב שמי שאוחז בהגה המדינה ומי שמנסה לשנות את הסיפור הישראלי בכלל היה קיים ולהפוך אותנו למדינת הלכה ולמנוח האידיאולוגיה הכי מסוכן והכי מרכזי שלמעשה מערער את יסודות הדמוקרטיה המהותית שלנו והוא יותר חזק מביבי, זה הקבוצה הזאת. אבל הבעיה היא שהם עטופים בהילה של הביחד ננצח, של הסיפור הישראלי,
של המדים, של הכניסה מתחת לאלונקה. ולכן חשבנו שנכון להציע לציבור הישראלי הכרה עם תפיסת העולם המשיחית מבפנים, איך הם רואים אותנו. והגיע הזמן להוריד את המסכות ולהפסיק את נשף המסכות הזה. ולשם כך התכנסנו. ויצרנו 8 פרקים שוב, וצריך שוב לומר תודה גדולה לפיני ולבית הזה שבזכותו זה נעשה. ואני מקווה שהסדרה הזאת תביא לידי ביטוי, לפחות לכל אדם ישראלי, לדעת מה מדובר, מי האנשים האלה. כן, אז אנחנו בעוד רגע נצפה בפרק הראשון בסדרה, אבל קודם נגיד תודה לך, עורך הדין יאיר נאורי, ולך עורכת הדין רונית לוין שנור, שהשתתפתם בפאנל שלנו. יריב, אתה נשאר איתנו גם לפאנל הבא, וכמובטח, בואו נראה את הפרק הראשון בסדרת תסביך משיח, שתשודר מדי יום חמישי כאן אצלנו בדמוקרטיבי. הפשע והרשע של הפמיניזם המודרני. אתה רוצה להניח תמונים בכלא? חייבים לכבוש לפחות עד בירות. מתי? אתם מגעילים וזהו. במגילת העצמאות קבעו האבות המייסדים: מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת וגזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, חינוך, תרבות ולשון. אז קבעו, בתקנות המכינות הקדם צבאיות נקבע כי מכינה קדם צבאית תחנך את חניכיה לנאמנות למדינת ישראל ולהזדהות עמה כמדינה יהודית ציונית ודמוקרטית, כמשמעה במגילת העצמאות ובחוקי היסוד של מדינת ישראל. אז חוקקו ממוקי השופטים שהעניקו את פרס ישראל לרב אלי סדן, ראש מוסדות בני דוד, והמכינה הקדם צבאית, נכתב: במעשיו הקים הרב סדן גשר בין הציבורים במדינת ישראל וקרב בין הזרמים השונים שמהם מורכבת החברה הישראלית. אז נמקו, קבעו, חוקקו, והרב אלי סדן הוא בכלל בתוך שליחות אלוהית. הציונות הדתית יש לה חידוש עצום. השליחות שלנו להגיד, התורה זה החוקה של המדינה, זה ה-DNA של המדינה. זה קשה מאוד, נכון, אבל זה השליחות האלוקית, אנחנו לא יכולים לעזוב אותה. הרב סדן לא משאיר מקום לספק. המטרה, לחולל הפיכה שלטונית במדינת ישראל ולהכיל את התורה כחוקתה. הוא מעדעד את המבט המשיחי שחותר להקים בישראל מדינת עליונות יהודית שתשתרע על כל שטחי הארץ המובטחת ושמצביע על הדמוקרטיה הליברלית, המהותית, המכשול המרכזי בדרך להגשמת החזון הגאולי. אמרתי מכשול, הייתי עדין, מאוד עדין. למה הציונות הדתית היא האויב הכי גדול של העולם הליברלי? הדובר הוא הרב יגאל לוינשטיין, שותפו של סדן בראשות מוסדות בני דוד באלי. כי אנחנו מדברים על יהדות שמדברת איפה, באיזה מישור? במישור הלאומי, ברשות הרבי. והם רוצים להכניס את היהדות לרשות היחיד לבית הכנסת. הדגל האמריקאי הוא הדגל האידיאלי. היהדות או הדת אין להם מה להגיד ברשות הרבים, יש מדינה, וכל אחד יאמין במה שהוא רוצה בבית כנסת שלו. לכן היהדות הציונות הדתית היא האויב הכי גדול של המדינה הליברלית. אמרתי לכם שהייתי עדין. הרב לוינשטיין משתמש בהגדרה אויב. ולא סתם אויב, אלא האויב הכי גדול של המדינה הליברלית. ראש המכינה הקדם צבאית מעביר לחניכיו את המסר לפיו דמוקרטיה היא שלטון רוב, ובתמונת ראי, דמוקרטיה ליברלית היא האויב שלה. קשה שלא להתרשם שהוא מכשיר את ליבם להגשים את חזון המכינה ולרווקק את החברה היהודית בישראל, וכך לחולל מהפך אמוני שיוביל להשגת הרוב הדרוש להקים מדינה יהודית בדרכים דמוקרטיות. והכל תחת המדינה היהודית והדמוקרטית. דמוקרטיית רוב היא שיטת משטר המאפשר לכלל האזרחים להצביע, אבל אינו כפוף לאגד זכויות אדם. ולכן האמת היא נחלת השלטון שרשאי לדכא את הגורמים שאינם מיישרים איתו קו. בפועל, הרוב עושה ככל העולה על רוחו.
אחד מתוצרי הלוואי הוא שלטון עריצות הרוב. דמוקרטיה ליברלית או מהותית מבוססת על שני הדנים. האחד, שלטון העם. השני, זכויות אדם. והיא מקיימת איזון עדין ביניהם. כך, היא מעניקה יתרון לעמדות הרוב, אך מתייחסת למגוון הדעות ומתחשבת בצרכים ייחודיים של מיעוטים. בישראל ניתן ביטוי מעשי לתפיסה זו בשנת 1995, במהלך שזכה לכינוי המהפכה החוקתית. בית המשפט העליון עיגן את המעמד החוקתי, העל חוקי, של שני חוקי היסוד, כבוד האדם וחירותו וחופש העיסוק, וקבע שמכוחם מוסמך בית המשפט לבטל חוקים הפוגעים בזכויות יסוד. נשיא העליון בדימוס, השופט אהרון ברק, היה בין מובילי המהלך. נו, אז מול חוקי היסוד ועקרונות הצדק, השוויון וזכויות האדם שנגזרים מהם, כולל כמובן הזכות לחופש מדעת, איך מקדמים את הגאולה ואיך מכילים את התורה כחוקת המדינה? אני משיק היום את השלב הראשון של רפורמת המשילות, שתכליתה חיזוק הדמוקרטיה, שיקום המשילות, השבת האמון במערכת המשפט והשבת האיזון בין שלוש רשויות השלטון. נכון, באמצעות הפיכה שלטונית משיחית, או בשמה המשיחי, רפורמה משפטית. סדן אמר את זה קודם. אהרון ברק, החצוף הזה, כן, אחד החוקים שהממשלה אחת עכשיו רוצה לעשות, זה שבגץ לא יכול לבטל חוקי הכנסת. יש שאלות ערכיות שמי שצריך להכריע בהם זה העם ולא הבגץ. אז הוא כתב מאמר שאתם מביאים את מדינת ישראל לתקופות אפלות. סדן כמובן מתכוון ליוזמה לחקיקת פסקת ההתגברות שמטרתה ליטול מבתי המשפט את הסמכות לבטל חוקים שסותרים חוקי יסוד. כי אז או אז ניתן יהיה לקדם את החזון המשיחי ולחבר בין התורה למדינה, כי אתם הרי יודעים. חקיקה דתית היא חובה הלכתית מלכתחילה. על ידי חקיקה דתית או פקודות דתיות, כעזר עירוניים או כל דבר אחר, אתה מציל אנשים מעבירות. ואם אתה לא עושה את זה, אתה עובר עבירה. או מדאורייתא או מדאורייתא. זה הרב אליעזר קשתיאל, ראש הישיבה לבוגרי צבא במוסדות בני דוד אלי. וכאן הוא מורה הלכה כי חקיקה דתית היא חובה הלכתית. ולכן, כל בעל סמכות שנמנע מכך עובר עבירה, בין אם הוא שר, חבר כנסת, מפקד, ראש עיר, ואפילו יושב ראש ועד בית. אבל קשתיאל לא מסתפק בזה, כי הוא לא רק מורה הלכה, אלא גם סוג של מהפכן. הוא לא רוצה שנקיים את החובה ההלכתית סתם כי אנחנו מפחדים לעבור עבירה. לא, לא. הוא רוצה שנבין את טעם החובה, שנתחבר אליה, שנשמח בה. המהפכה שאנחנו צריכים לעשות בראש זה אני דואג לזולת, דואג לו, בשבילו אני עושה את זה, בשביל אני אוהב אותו. הוא לא עושה לי טובה, אני עושה לו טובה. נו, אתם יודעים איך זה עובד, אהבה. אני אוהב אותך, בגלל זה אני אוסר עליך לאכול חמץ בפסח בבית חולים. אני אוהב אותך, ולכן מונע ממך לנסוע בשבת בתחבורה ציבורית. אני אוהב אותך, ולכן מפריד בינך ובין אשתך בחוף הים. ואני אוהב גם אותך, ובגלל זה אני אוסר עלייך ללכת ברחוב בלבוש לא צנוע, לשיר בציבור ולשרת בצבא. בכלל, אני אוהב את כולכם, וזו הסיבה היחידה שבגללה אני כופה עליכם לקיים את חוקת התורה. זה בשבילכם, למענכם, לטובתכם. אני לא עומד מנגד. אני נותן לכם יד, אני מושיע אתכם. אקטיביות של אהבה. אקטיביות של אהבה, אתה מבין? זה אהבה, זה דבר אקטיבי. תיזום, תן יד, מושיע, אל תעמוד מנגד. זאת המהפכה שאנחנו צריכים לעשות בראש. וזו רק ההתחלה, כי המהפכה השלטונית משיחית תאפשר גם להקים משטרת מחשבות. מצד האמת, עם ישראל הוא כן דורש שלטון על דעות. זאת אומרת, אנחנו כן, יש דבר כזה, מה נכון לחשוב ומה לא נכון לחשוב. כל הקיום הלאומי שלנו זה אמונה, בלי תורה אנחנו מתים. חופש הדעות, חופש הביטוי בנושא הזה יהיה שונה. כמו שחופש ביטוי שיוצר בוגדנות
בגידה בעם שלך, אנחנו נעצור את זה. כל הדרך מאהבה לבגידה, ממש רכבת הרים של עוצמות רגשיות. אבל בואו נעזוב את העולם הפנימי ונתמקד בפרקטיקה. הרב קשתיאל, אפשר בבקשה דוגמה לחופש הביטוי שנרצה לעצור? צריך לשמור שבת. זה לא פוגע באף אחד, זה שאדם מחלל שבת, אבל אנחנו חושבים שזה רע מאוד. אז אנחנו נהיה נגד חופש ביטוי בנושא שבת. זאת אומרת, אם אדם ייצר תרבות שבעד חילול שבת, ייצר מאמרים, סרטים, ספרים בעד חילול שבת, אנחנו נלחם את זה. כי יש לזה השלכה מעשית, כי זה משפיע על אנשים. למרות שזה לא פוגע באף אחד. העיקרון ברור, כשיוגשם כאן החזון המשיחי למדינה יהודית שהתורה חוקתה, יגזרו גבולות חופש הביטוי מתרי"ג מצוות, וחריגה מהן תחשב לבגידה. אבל המהפכה השלטונית משיחית תאפשר גם לקדם את שלטון נציגי האל. נכון, הקול שלו שווה יותר מהקול שלי. דעתו גדולה ואני מבטל דעתי לפניו. וכי יעלה על הדעת שבגלל הדמוקרטיה כל אנפין שווין, כולם שווים, הרשע והצדיק שווים, כן שווים. לכולם יש אותו שוויון, אותו קול. הבנתם נכון, קולו של צדיק ירא שמיים שווה יותר מקולו של רשע. במילים אחרות, הרב קשתיאל למעשה מקדם רעיון לפיו החברה נשלטת על ידי נציגי האל. נסכם. החזון המשיחי מבקש להקים בישראל מדינת עליונות יהודית שהתורה חוקתה, שתשתרע על כל שטחי הארץ המובטחת ושתשלט על ידי נציגי האל. כדי להגשימו, הוא פועל לקדם הפיכה שלטונית משיחית, שתעיין את כוחם של חוקי היסוד וערכי הצדק, השוויון וזכויות האדם שנגזרים מהם, שנתפסים בעיניו כאויב מעכב גאולה. אתם בטח טועים איך ייראו החיים שלכם במציאות הזו? אז הנה, אחד התלמידים של הרב יוסף קלנר ממכינת בני דוד ניסה להבין בעצמו והקשה. אני רואה שמישהו מניח תפילין שמישהו מהם עליו עם אקדח. מה רע? האלף לא צריך באקדח. אוקיי, לא צריך אקדח, אפשר להירגע. תגיד לו, רק תעיז, ואז נראה. תכנס לכלא, אתה מבין בדיוק כמו, לא רוצה לשרת בצבא. לא רוצה, תכנס לכלא. לא רוצה להניח תפילין לכלא. מה בא? מה ההבדל בין תפילין לצבא? זה מצווה, זה מצווה. זו מצווה, וזו מצווה, וסחרן בצידן. כלא. והנה מימשנו את עיקרון שוויון. תודה שחזרתם אלינו למשדר המיוחד והמשולב מהאולפן שלנו כאן בראשון לציון ומהמחאה מול הכנסת. יריב אופנהיימר, תודה שנשארת תודה. איתנו. ובמשך נראה לצופים כל מיני דברים מיוחדים ותורים, אבל מצטרפים אלינו כאן כעת גם עורך הדין אמירם גיל, מנהל המיזם מוסדות, ויובל קרניאל, דוקטור למשפטים, מומחה לתקשורת וטכנולוגיה באוניברסיטת רייכמן, וגם ממקימי הרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו. שלום. תודה שהגעתם אל האולפן שלנו. נתחיל איתך, יובל. אתה רואה את הסיקור התקשורתי מתחילת המלחמה. תן לנו תמונת מצב, איך אתה רואה אותו כעת. התקשורת התחילה טוב. התקשורת התחילה טוב, היא הייתה אחד הגורמים הראשונים שהתעשתו ביום הקשה, שהמדינה הייתה בעצם מפורקת ושום דבר לא תפקד, בטח לא הממשלה, בקושי הצבא המשטרה. התקשורת עלתה ראשונה, בעצם עשתה את הדבר הכי בסיסי, שזה לתת לנו תמונת מצב, והיו, הייתי אומר, שבוע-שבועיים של תפקוד שאסף אותנו. נתן לנו גם את התמונת מצב, וגם אסף אותנו ביחד. כל הביחד ננצח הזה, החוסן הלאומי, הרצון להתגייס, באמת לקום מהמקום הנורא. אז התקשורת התחילה טוב, אבל המשיכה פחות טוב. כלומר, היא נשארה תקועה במקום הזה של הביחד ננצח, ובעצם, הייתי אומר, מועלת בתפקידה. שהוא התפקיד המרכזי שלה, לשרת את זכות הציבור לדעת, לתת לנו תמונת מצב יותר מדויקת על מה שקורה, גם כאשר מה שקורה הוא פחות טוב, ומה שקורה הוא לא טוב. כלומר, קוראים דברים, המציאות סביבנו היא מאוד מורכבת, היא מאוד בעייתית, והתקשורת לא עושה את מה שהיא צריכה לעשות בשירות זכות הציבור לדעת,
היא עדיין עסוקה בניסיון לשמור על החוסן הלאומי, לספר לנו סיפורי גבורה, על רגעים של גבורה שאכן היו, התגייסה במידה מסוימת לטובת החזרת החטופים, אבל בלי לתת לנו את תמונת המצב שלנו, לא מה שקורה באמת בעזה, לא מה שקורה באמת בשדה הקרב, בטח לא מה שקורה בחזית הבינלאומית. וגם לא מה שקורה ברחובות, מחאות לא מה שקורה גדולות ברחובות. מאוד שמסוכרות. היא חזרה לאיזשהו תפקיד, הייתי אומר, התקשורת במידה מסוימת, וזה מצחיק לומר, היא חזרה לשישה באוקטובר. היא חזרה למקום הזה שהיא מנסה לאזן, היא מנסה להביא גם וגם, היא מחזירה ונותנת לגיטימציה לאותם אנשים שהורסים את המדינה, ובעצם לא מבינה את תפקידה ברגע הקריטי הזה. תפקידה גם לשרת את זכות הציבור לדעת, גם להגן על הדמוקרטיה הישראלית, גם לתת במה לציבור שזקוק לבמה הזאת. היא נכנעת, היא נכנעת לכמה גורמים אחרים. בראש ובראשונה הצנזורה, דובר צהל, שהפך להיות באמת הגורם המוסמך ביותר לתאר את המציאות, והוא לא, הוא דובר צהל, הוא עושה תפקידו נאמנה כדובר צהל, אבל הוא לא האדם שמתווך לנו את המציאות. פיקוד העורף, באמת שבויה במנגנון השלטוני, הממשלי, מסיבות העיתונאים הקבועות של ראש הממשלה, שהופכות להיות, חוזרות לתת לגיטימציה לאדם שבעצם אשם וקשל, וצריך לא להיות איתנו עכשיו. אז התקשורת היא הופכת להיות מכלי של הציבור, היא הופכת להיות לגורם מעכב, כן. לגורם בעייתי, והציבור, וזה הדבר המעניין, מרגיש את זה. ואם בתחילת המלחמה היה איזו עלייה, אני מודד באופן עקבי את אמון הציבור בתקשורת. אמון הציבור בתקשורת היה בשפל לפני המלחמה. דווקא בזמן השבועיים, שלושה הראשונים, הייתה עלייה. הציבור הרגיש שהוא נצמד למסך, והמסך נותן לו איזושהי תחושה חשובה ואיזשהו ביטחון מרכזי, איזושהי ודאות על מה קורה. הדבר הזה חוזר ויורד בחזרה, והציבור הולך למקומות אחרים. לאן הוא הולך? הוא הולך לרשתות חברתיות, הוא הולך לטלגרם, הוא הולך למקומות אחרים. ושם התמונה היא כאוטית לחלוטין. גם לא מעט פייק נוז. הרבה מאוד פייק, בדיוק. אז התקשורת גם לא עושה את תפקידה בלתת לו את האמת, גם משליחה אותו למקום שבו הוא מקבל המון פייק, ולא רק פייק, שם הוא גם קורבן למבצעי השפעה של האויב. אנחנו למדנו לאחרונה שהאויב עושה מבצעי השפעה ברשתות החברתיות, תחת התחזות לקהלים ישראלים, והציבור הישראלי שמקבל באמת אינפורמציה בטיק טוק ובטוויטר וברשתות החברתיות ובטלגרם, מבולבל, לא מקבל את המידע במלואו, ולכן התקשורת שנסה להגן על הציבור בעצם מזיקה לו. כן. אז התמונת מצב היא, הייתי אומר, בעייתית מאוד, ציון נכשל. התחיל טוב, המשיך לו משהו. אחד הדברים שאתה התייחסת אליהם באמת, זה מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה נתניהו, ותראו, תסכימו איתי או שלא, יש איזושהי תחושה שהוא עושה שימוש בכלי הזה בדיוק ברגעים שנוחים לו להשתלט על תשומת הלב הציבורית, וראינו את זה ביום ראשון, בשעה שאלפים רבים מאוד הגיעו למחות מול הכנסת במחאה, בקריאה, לבחירות, לעסקת חטופים. ראש הממשלה מכריז שהוא מכנס מסיבת עיתונאים בדיוק ברגע הזה. אני כופר במושג מסיבת עיתונאים. זאת הצהרה, זה נאום, זה מופע יחיד, שבסופו זורקים כמה פירורים לכתבים שיושבים בקהל, בוחרים אחד, גם זה לא תמיד היה, אפשר אולי להודות על... אני מעדיף שזה לא יהיה, מכיוון כשזה לא יהיה, אז יש לגיטימציה בכלל לא לשדר את האירוע הזה. עכשיו, זה דבר מדהים, נתניהו כן מתראיין, ונשאל שאלות קשות, הוא לא מגיע רק לפוקס ניוז, הוא מגיע גם ל-MSNBC, ל-CNN, ל-ABC, ונשאל שם את השאלות הקשות. הוא כן מגיע לתקשורת האמריקאית, מכיוון שהתקשורת האמריקאית לא תשדר בלייב, ולא תפקיע את הערוצים בשביל הנאומים שלו. כל עוד ערוצי השידור המרכזיים יחנאו וישדרו את הדברים כמו שהם. ודרך אגב, הטעות היותר קשה זה שבסוף, כשמשדרים, משדרים את הנאום ואת השאלות לא משדרים, כי זה של הקולגות. כל עוד התקשורת נותנת לו את הבמה הזאת בחינם, כמובן שהוא לא יגיע לא לנווה אילן ולא למשרדי התאגיד ולא לשום מקום להתראיין באחד על אחד, ששם באמת אפשר לשאול שאלה, לאמת את ראש הממשלה עם שאלת המשך, לאמת אותו עם העובדות, להעמיק, זה לא שאלה מהקהל. שהוא יכול לענות על מה שהוא רוצה ולא לתת דין וחשבון. וזה לא רק עניין של התקשורת, זה עניין של כל האנשים שנמצאים כאן. זה עניין של משפחות שכולות שרוצות, שהשאלות שהן רוצות לשאול את ראש הממשלה יישאלו. זה עניין של משפחות החטופים כמובן, של המפונים, של מאות אלפי ישראלים שלא גרים בבית שלהם ורוצים לשמוע תשובות. הם לא יקבלו את התשובות במופע היחיד הזה.
ובעיניי יש כאן ממש קנייה מבזה של התקשורת, הייתה צריכה להתקבל החלטה, כמו שלא משדרים סרטונים אחרים שהם מאוד רלוונטיים למה שקורה, הייתה צריכה לקבל החלטה, אנחנו נסקר את האירוע, אם ייאמר בו משהו חדש ומשמעותי, נביא אותו לידיעת הציבור. זה פה השוואה קצת קשה לעיכול, אבל נראה שאתה עומד מאחורי. פרופוגנדה זה פרופוגנדה. אבל אני רוצה רגע לשים את זה על השולחן ולהגיד, יכול להיות אמירם שנרמלנו עוד משהו שלא ראוי לנרמל. איך זה שראש ממשלה במדינה דמוקרטית לא מתראיין בתקשורת של אותה מדינה, חודשים ארוכים מאוד, זה לא שהוא לא מתראיין בכלל, הוא מתראיין איפה שנוח לו, אבל לתת תשובות לציבור של המדינה שלו, הוא לא עושה, זה משהו ששנים קדימה אנחנו נסתכל ונגיד, איך נתנו לזה לקרות? הנרמול הזה כבר קורה שנים, וזה מה שמדאיג ומטריד פה, כי כל הסיפור הזה הגיע לשיא או לשפה במלחמה, אבל הוא לא התחיל במלחמה, הוא התחיל כבר שנים אחורה. ראינו גם בתחילת המלחמה, כשאורחים בכירים בחדשות 12 וחדשות 13 נפגשו לפי פרסומים עם מתניהו לפגישות חשאיות, ולא דיווחו לציבור מה היה באותן פגישות, פגישות שלפי הדיווחים ולפי הפרסומים, נתניהו הפציר באותם אורחים לא לבקר אותו בתקשורת, אלא לאפשר לו להתנהל בצורה חופשית במלחמה, דבר שהוא בלתי נתפס מבחינה דמוקרטית, בסיסית בהתנהלות של תקשורת. אז הנה עוד דבר שאנחנו מנרמלים, ומי שמוביל את הנרמול הפסול הזה, הם ראשי מערכות התקשורת בעצמם. עכשיו אני חייב רגע לאתגר את השאלה ולומר, נניח שבאמת הציבור מעוניין בתקשורת, שהיא באמת כרגע תשקף לו בעיקר עידוד מורל לאומי ושיפור מצב הרוח במלחמה הקשה הזו וכו'. נגיד שהציבור באמת מעוניין בזה. אגב, אני חושב שזה נכון. הציבור כנראה לא רוצה לראות עכשיו תקשורת ביקורתית. השאלה היא, איך פה זה שם את התקשורת? ולטעמי, אני מאוד מתחבר למה שיובל אמר, התקשורת מועלת בתפקידה בגלל שהיא הפכה את כל האג'נדה שלה, כבר שנים אגב, לאך ורק לרצות את דעת הקהל, במקום לאתגר, לבקר, גם כשאתה יודע, ואתה יודע, שדעת הקהל באמת מצפה ממך להיות במיינסטרים, לא לבקר יותר מדי, אז מה? זה בדיוק התפקיד של התקשורת, ובו היא מועלת, גם כשהיא בוחרת במודע, לא לצאת נגד סנטימנט ציבורי שחייבים לצאת נגדו, כי זו תפקידה, וזהו תפקידו של כלב השמירה של הדמוקרטיה. כן, יובל. הדבר המעניין הוא, שהתקשורת נותנת לציבור את מה שהוא רוצה ולא את מה שהוא צריך, אבל בדבר הזה היא גם מאבדת את האמון שלו. כלומר, יש פה איזה משהו יותר מורכב, כי הציבור מבין שמה שהוא מקבל זה סוג של נרטיבים, ופחות את העובדות, ופחות את העמידה על התיווך של המציאות ושירות זכותו לדעת דברים קשים. אז הציבור מצד אחד אולי מבקש את זה, מצד שני זה גורם לו להתרחק מהתקשורת, ללכת לחפש את האמת במקומות אחרים, והדבר היותר חשוב מאשר הרייטינג זה האמון. ונדמה לי שהתקשורת מעדיפה את הרייטינג על פני האמון, ומוצאת עצמה משדרת דברים שהיא יודעת שלא נכונים. כלומר, בגלל שהיא נותנת במה באמת לתעמולה של ראש הממשלה, למשל, או לדברים של דובר צהל באופן לא מופרע ובלי לתת ביקורת, וגם הכתבים הצבאיים ברובם הם משרתים את המערכת הצבאית, מקורות שלהם הם לגמרי הצבא ורק הצבא, אז גם הם לא יודעים באמת מה קורה. ויש פה השתקה גם של התקשורת הבינלאומית. התקשורת הבינלאומית מספרת נרטיב אחר לגמרי על מה שקורה, בעיקר מה שקורה בעזה. ובציבור הישראלי אנחנו מתרגמים את הדבר הזה כאנטישמיות והעולם כולו נגדנו. אבל שוב, כדי להבין את מה שקורה בעולם, צריך לקבל אינפורמציה, צריך לדעת מה קורה. והציבור הישראלי לא יודע מה קורה. אני רוצה להגיד, בתחילת המלחמה הוא היה בלתי נסבל, היום הוא כבר בלתי נתפס, כי ככל שהעולם והתקשורת העולמית מסקרת את מה שקורה פה בצורה יותר שקופה ומראה, יש פה אירוע שהוא גיאופוליטי ברמה הגלובלית, והתקשורת שלנו מעבר לנרטיב ומעבר למסרים משקפת פה עדיין אירוע שהוא כמעט הייתי אומר מקומי, הוא עוד ועוד סיפורי גבורה, כולם מוצדקים וכולם אכן מדהימים שקרו בשביעי באוקטובר, אבל זה פשוט בהתעלמות גורפת מהאירוע הגיאופוליטי האדיר הזה, והפער הזה כאמור רק הולך וגדל מדי יום, הוא לא נשאר סטטי. כן. אני רוצה לצאת להגנת הרשתות החברתיות וטלגרם. זה כמובן מקור נורא והיום של אינפורמציה, אבל ישראלי, דובר עברית, שמעוניין לדעת מה קורה בעזה, זאת כנראה האופציה היחידה שלו. ואי אפשר לראות את הדברים שרואים בטלגרם בתקשורת הישראלית. כמובן שחלק מהצנזור, הוא לא רק צנזור על כמה עזתים נפגעו ואיך נראה ממדי ההרס בעזה.
חלק מהצנזור הוא גם של וידאוים של חיילים ישראלים ושל ישראלים בכלל, שעושים דברים שהם מבישים ושהם גורמים לכל אדם בעל מצפון לרצות לנוע באי נוחות במקרה הטוב, אם לא דברים יותר קשים. והדברים האלה לא מגיעים לטלוויזיה, הם מגיעים לרשתות, הם מגיעים אולי לרשתות הזרות, הם מתדלקים את השנאה נגד ישראל במדינות ערב, אבל הם לא מגיעים לטלוויזיה הישראלית, הם מצונזרים. הצנזורה העצמית של התקשורת, שנובעת גם הרבה מאוד משיקולי רייטינג, גם דרך אגב מחוויה אישית של העיתונאים, צריך לזכור, בתקשורת הישראלית עובדים ישראלים. אדם ישראלי יש לו נרטיב, הוא יכול להיות שהוא היה בעצמו במילואים, יכול להיות שהקרוביו במילואים, יכול להיות שהוא התאכזב מהפלסטינים, זה לא מקום סטרילי. וגם שם אנחנו רואים שמה שלא רוצים לראות, אולי מה שהעיתונאי לא רוצה לראות, הוא גם לא רוצה להראות. ולכן זה מייצר מצב שבו בעולם ובצד הפלסטיני יש תמונה אחת, אין בה כמעט את השביעי באוקטובר, ובוודאי שאין בה התקפה של אזרחים, זה עבורם yesterday news, ובתקשורת הישראלית יש תמונה שונה לחלוטין, שאין בה שום דבר שאפשר להצטער עליו שעשינו בעזה, אלא מעט אירוע שבו נהרגים עובדי סיוע בינלאומיים. כן. והפער העצום הזה גורם לציבור בישראל לא להבין את הסיטואציה, בעצם לא לראות את הסיטואציה, ואז גם לא לדעת מי צודק ומי לא צודק, כי אם אתה לא רואה את הדברים, אז אתה לא יודע גם במי לבחור ומי באמת יביא פתרון לבעיה שאתה... אבל יש איך לצאת מהמלכוד הזה? עוד רגע על הדבר, על המלכוד הזה, שהוא לא רק בינינו לבין העולם, אני חושב שגם בתוכנו, אנחנו נוצר יותר ויותר הבדל בין מה שקורה בערוץ 14, לבין מה שקורה בערוצים אחרים, בערוץ 12, והוא גם כן מבטא את הכיתוב הפנימי. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על ערוץ 14, אנחנו מנצחים, אנחנו עדיין מנצחים, הניצחון המוחלט, אנחנו בדרך לשם, ערוצים אחרים, בראשם באמת ערוץ 12, מדברים יותר כבר על הדשדוש, על זה שהמלחמה הסתיימה, ואנחנו בעצם באיזה שלב של לוחמה, ואיזשהו שלב של קשיים. עכשיו, הדבר הזה מייצר את הכיתוב הפנימי. והכיתוב הפנימי הוא כבר לא רק על הדעות שלנו וההשקפות שלנו, אלא על הבנת המציאות שלנו. כלומר, אם המציאות שלנו שאנחנו בדרך לניצחון המוחלט, אז ברור שצריך להמשיך ואסור לעשות שום דבר. אבל אם אנחנו באמת במציאות מורכבת, ואנחנו עכשיו במקום שאנחנו מתמודדים עם כוחות גדולים, ויש מגבלות לכוח, אז אולי צריך למצוא את הפתרון של היום שאחרי. כלומר, התקשורת, באמצעות הנרטיב שלה, משבשת גם את התהליך הפנימי הדמוקרטי. ולדעתי הכל נובע מזה שהתקשורת לא לגמרי מבינה את תפקידה ברגע הזה. כלומר, היא עדיין במקום הזה של רייטינג, ועדיין במקום הזה של לעבוד מול השלטון והרגולציה ולמצוא חן, ובמקום של לנסות לאזן את עצמה בין הכוחות הישראלים, כן. בלי להבין שיש פה איזה מאבק על הדמוקרטיה הישראלית, על עצם הקיום שלנו כחברה חופשית, והתקשורת היא לא משקיף מהאום הדבר הזה, אלא היא שחקן, היא הגורם של הדמוקרטיה. היא לא תהיה תקשורת חופשית בישראל, כן. אם אנחנו לא נתקיים פה כדמוקרטיה. ועם כל העלייה של הרשתות החברתיות, התקשורת המיינסטרים עדיין נתפסת כסמכות שאנשים פונים אליה בשביל לקבל מידע ולהבין מה קורה, וכמו שאתה אומר, התפקיד שלה בהתאם. אפשר לדבר על העניין הזה עוד שעות ארוכות, אבל אני רוצה להודות לכם שהגעתם לכאן. תודה רבה, דוקטור יובל קרניאל, עורך הדין אמירם גיל ויריב אופנהיימר, תודה רבה לכולכם שהגעתם. תודה. ועכשיו אנחנו נראה קטע מתוך הדברים שנאמרו אתמול בוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת. בואו נראה את הדברים. אם הייתי יכולה, הייתי נכנסת, פשוט לוקחת את כולם איתי חזרה הביתה, אבל אני לא יכולה, כי זה התפקיד שלכם, של המדינה שיחזבה אותנו פעם אחת. וזהו, לא היינו אמורים להתאכזב יותר בחיים. ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ויוצאים לפגרה. צעד. לא נצא לפגרה, אנחנו נשארות איתכם. לא נצא. אנחנו צריכות את העזרה שלכם. כל המשפחות פה זועקות כל יום. אני רואה דברים בתקשורת ואני נקרעת, אני נקרעת מבפנים. איך זה הגיוני? לי היה את המזל וחזרתי הביתה. מייטן. הן צריכות שתלכו לישון איתן בלילה ותקומו איתן בבוקר, כי הן יושבות שם והן מחכות. הן מחכות שמישהו יבוא להציל אותן.
הן סומכות עליכם, על הממשלה. על המדינה שהכזבה אותם פעם אחת. וכמו שאמרו פה, כל יום המספר של האנשים שאתם יכולים להחזיר הביתה הולך ופוחת. כי זה לא אנשים, זה לא חיות. תחזירו אותם הביתה. זה לא הגיוני שזה נמשך כל כך הרבה זמן. זה לא הגיוני שזה נמשך כל כך הרבה זמן, כמו שאומרת מאיה רגב. ובשביל לדבר על זה מצטרפת אליי עורכת הדין הילה נויבך, מנהלת התחום המשפטי של איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. שלום, הילה. שלום. שומעים את הדברים של מאיה רגב בוועדה אתמול, ועוד דברים קשים שנאמרו שם אתמול בדיון שעסק במצב החטופות שנתונות בידי המחבלים בשבי חמאס. מה אפשר להגיד מול הדברים שלהם בכלל? שצריך לשחרר אותם, שצריך להביא אותם הביתה כמה שיותר מהר, שכל יום שהן ממשיכות להיות שם, ממשיכות וממשיכים, גם הגברים, הם בסכנה. אנחנו יודעות מהעדויות שסיפרו אלו שחזרו, שעוברים עליהם דברים לא פשוטים. לכן צריך לעשות הכל כדי להחזיר אותם. כן, אנחנו רואים את הדברים, את העדות של עמית סוסנה שהתפרסמה בניו יורק טיימס, ובעצם פרטה לפרטי פרטים את התקיפות המיניות שהיא עברה שם בשבי, וזה מסוג הרגעים האלה שמורידים איזשהו מסך עשן שידענו שצריך להוריד אותו, אבל זה כמו לקרוא את הפלסטר. לגמרי, תמיד שיש פנים לסיפור, זה הופך להיות הרבה יותר קשה. צריך גם להבין שהמעשה שהיא עשתה, אני חושבת שהמילה אמיץ, הוא אפילו לא מתחילה לתאר את מה, את, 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 את מה שהיא הצליחה לעשות. לחשוף את עצמה ככה בפני כל העולם, לחשוף את הדברים הכי קשים שהיא עברה. זו הייתה בחירה מאוד אמיצה באמת. כדי לזרז וכדי להפעיל את הלחץ, כדי להחזיר את מי שנמצאים שם, אני לא בטוחה אם בסיטואציות אחרות מישהי הייתה מוצאת את הכוח לצאת כל כך מהר. אנחנו יודעות שלנפגעות לוקח הרבה מאוד זמן לדבר על פגיעה ולספר, בטח מול מצלמות ובטח מול כל העולם. והבחירה הזאת שלה הייתה באמת מעוררת השראה. היא מעוררת השראה, וגם לא רק היא, גם נשים אחרות כמו מאיה רגב שראינו, או שרון קוניו שמגיעה לכנסת ומתראיינות כל הזמן ומדברות, וצריך לפעמים לעצור רגע ולזכור, מדובר בנשים שעברו עכשיו טראומה כל כך כל כך קשה שאנחנו אפילו לא יכולות להבין, והן מחפשות ומוצאות בעצמן את הכוחות לצאת ולהילחם, אבל מה שכואב זה הלוואי שהן לא היו צריכות לעשות את זה, כי לא היה צריך להילחם כל כך קשה על דעת הקהל, על דעת מקבלי ההחלטות במדינה. לגמרי. כמו שאמרתי, אני לא בטוחה שבסיטואציה אחרת מישהי מהן הייתה בוחרת לצאת קדימה ולחשוף את עצמה ככה מול כולנו. והבחירה הזאת היא באמת מחוסר ברירה. ועדיין זה באמת רק להסיר את הכובע בפניהן ולחזק אותן. ולקוות שהדברים שהן אומרות יחלחלו ויגיעו למי שצריך להגיע כדי לקבל את ההחלטות הנכונות. כן, אנחנו יודעים שכשנחשפים אירועים של תקיפה מינית בכלל ובאירוע כל כך טראומטי וקשה בפרט, זה, יש לזה גלים, גלי השפעה על אוכלוסיות שונות כאן במדינה. תספרי לנו על זה קצת. מאז השבעה באוקטובר אנחנו רואות בקווי הסיוע של מרכזי הסיוע באמת סוג אחר של פניות, הרבה יותר מצוקה אצל מי שמתקשרות ומתקשרים. נפגעות ונפגעים שנפגעו לפני השבעה באוקטובר, אבל כל השיח הזה, כל הסרטונים שהופצו, כל הדיבור, העיסוק הבלתי פוסק, מאוד מציף ומאוד מערער, ולכן באמת הפניות הן עם הרבה יותר מצוקה והרבה יותר אובדנות. הסיטואציה של נפגעות ונפגעים, שגם ככה חווים טראומה ופוסט-טראומה אחרי האירועים האלה, הוחרפה עוד יותר, וזה לגמרי משתקף באופי השיחות שמגיעות למרכזי הסיוע. ואני אצל את ההזדמנות ואגיד שמי ש מרגישות ומרגישים צורך לדבר, 1202 מענה על ידי נשים, 1203 מענה על ידי גברים, כל מילה בקוף לצ'אט, כל מי שמרגישה או מרגיש צורך, אנחנו שם 24/7. כן, ואנחנו באמת מהדדים את מה שאת אומרת וקוראים למי שמרגיש מצוקה מול הדברים האלה, שיפנה לקבל סיוע, ובאמת, את יודעת, אני רואה את התמונות של המחאות מול הכנסת, ובאמת אחד הדברים שאני אשתף שאני ראיתי שם היה מיצג, כשסיקרתי את המחאה ביום ראשון מול הכנסת, מיצג של אישה שהחזיקה מיצג של עובר
כשסביב העובר הזה תמונות של החטופות ברצועת עזה, סליחה, הייתי צריכה אולי להזהיר בדבריי לפני שתיארתי את המיצג הזה, כי הוא באמת היה כל כך קשה. והתרחיש הזה, הוא נראה לך הגיוני? קודם כל זה קורה הלב. אין דרך אחרת לתאר את זה. רוצה לקוות שזה לא קורה. ורוצה לקוות שיעשו הכל כדי שהם יחזרו, כדי שהם יצליחו לקבל את הטיפול שהם צריכות, הפיזי והנפשי, כמה שיותר מהר. ואני אגיד שוב, גם הן וגם הם, כי גם גברים בשבי חשופים לפגיעות ולפגיעות מיניות, וצריך לעשות הכל כדי שהם יהיו פה. תודה רבה לך, עורכת הדין הילה נויבך, תודה שהגעת לדבר על הנושא החשוב והכל כך כל כך כואב הזה, וכמו שאמרת, מי שמרגיש צורך לפנות לסיוע שיעשה את זה גם דרככן. תודה רבה לך. תודה לך. הילה, ואנחנו נעבור מכאן בחזרה אליך, תומר אביטל מול הכנסת. ספר לנו קצת מה קורה איפה שאתה נמצא כעת. כן, אני יכול להגיד לך שלמרות הבלגן, הברדק שהיה אתמול בערב, בארגוני המחאה מרוצים ממה שהיה פה השבוע, מכמה סיבות. סיבה ראשונה, הצעירים, הדבר שאולי הכי חסר במחאה, הגיעו, הצטרפו, הובילו אתמול את הצעדה, היה פה מאות צעירים. דבר שני, ארגוני המחאה, שיש ביניהם לא מעט כיפופי ידיים ובלגן, במיוחד אחרי השבעה באוקטובר, הצליחו להתאחד סביב המטרה המשותפת הזאת, להוציא כמה שיותר אנשים מהבית, לגור בחברי הכנסת. אז בארגוני המחאה יש עכשיו תכונה וקבוצות חדשות שמאחדות אותם לצעדים, ליעדים הבאים. ועוד דברים שראיתי פה זה במעל, הגיעו גם ארגונים שלאו דווקא מרגישים מחוברים למחאת קפלן, שרוצים להביא חבר'ה מהימין, תומכי ממשלה, להגיד להם, בואו, אנחנו יש לנו את המטרה המשותפת להחזיר את המנדט לעם. אחד הארגונים שפתחו פה מעל זה תיקון 2024, זה ארגון מאוד מעניין, ארגון שתופס עצמו כארגון מרכז, שמנסה להביא חבר'ה מהימין ומהשמאל. אחד המובילים שלו זה הרב אבידן פרידמן מאפרת, הוא פה איתי, שלום אבידן. שלום, ממש לא מהמובילים, אני מתנדב, התחברתי מאוד מאוד לרעיון, וחשוב להגיד שהיוזמה של תיקון 2024, הם הקימו פה מהל לפני כשלושה שבועות, הם לא היו חלק מההתארגנות, הם לא חלק מהארגונים שחתומים פה על המחאה הזאת ועל עיר אוהלים, יש להם אמירה קצת אחרת, במובנים מסוימים היא דומה, יש במינה משותף עם האמירה עכשיו של עיר אוהלים, שזה בעצם הקריאה שחייבים לקבוע מועד לבחירות ב-2024. חייבים להחזיר את המנדט לעם, חייבים לתת לעם את היכולת להביע אמון בחזרה במנהיגים שלו. אבל יש גם כן חלקים אחרים. בעצם יש להם איזו עסקת חבילה שהם מציעים, שבאים מתוך הבנה שזה הדבר היחיד שיכול לפרוץ לנו את הפרדיגמות, שאני יכול להגיד שאני גר פה מיום ראשון בלילה, אני בדרך כלל גר באפרת עם המשפחה, אישה, ארבעה ילדים, ואני עזבתי כאן כי הרגשתי שזה שעת חירום. המון אנשים שפגשתי באו לאוהל, שאלה ראשונה זה ימין פה, זה שמאל, מי זה? הלנו אתה אם לצרינו. והדבר שאני אמרתי זה המעל של תיקון 2024, זה קודם כל בוא נשבור את זה. זה התחיל ממילואים ניקים שאמרו, אנחנו נלחמנו נגד האויב, הרגשנו ביחד, חזרנו לכאן, ופה האויב הכי גדול זה האשליה הזאת שאנחנו אויבים אחד של השני. וצריכים לשבור את הפרדיגמה הזאת. אז מצד אחד בעסקת חבילה יש דרישה גם ממי שתומך בממשלה להבין שחייבים ללכת לבחירות. מצד שני יש אמירה שהיא ממש לא פשוטה, גם לי, אני יכול להגיד אישית כמי שהיה מאוד מאוד פעיל במחאות, שאומרת שאחרי שמחזירים את המנדט לעם, אם הממשלה שתוקב חייבת להיות מורכבת מהמפלגה הגדולה, מימין, משמאל וממרכז. זה צריך להיות הבסיס, בלי חרמות. זאת אומרת שאחרי שמחזירים את המנדט לעם, אם מפלגת הליכוד בראשות נתניהו הוא זה שמקבל הכי הרבה קולות מהימין, אז חייבים לעבוד איתו וליצור איתו ממשלה. זה בעייתי בעיניי אישית, בעיני אנשים אחרים זה חיוני. בעיניי אישית זה צפרדע שאני חייב לבלוע, אבל כדי שהצד שתומך בממשלה, שאומר מה פתאום בחירות, יהיו מוכנים לשמוע בכלל מהדבר הזה, הם צריכים להבין שלא סתם באים פה להפיל ממשלת הימין, וזה לא סתם עוד פעם קפלן ועוד פעם זה בדיוק אותו דבר, וזה בעצם בלפור. כך הם רואים את זה. אני יכול לא להסכים איתם, אבל אני לא אשכנע אותם. יש המוני המוני אנשים. ובסופו של דבר, אם שישית מהמדינה עוד פעם תצביע לבנימין נתניהו, יכול להיות מאוד שזה לא יקרה גם כן. אבל אם זה יקרה, אני
מביע אימון לא בנתניהו, אבל אני כן רוצה להאמין בעם הנפלא הזה, ולהגיד, אני מקים ראש לזה, ונמצא את הדרך. העיקר אבל שהממשלה שתורכב לא תהיה מחויבת לקיצוניות ולקצוות, ואחרי שהיא בונה קווי יסוד שמוסכמות, מוסכמים על 75% מהאנשים פה, שנוכל לתפעל את המדינה בעת חירום, להחזיר את החטופים, להחזיר את המפונים, להחזיר את תחושת הביטחון, זה דברים שאנחנו לא חלוקים עליו. אנחנו פשוט כאילו במלחמה אחד נגד השני. ואם, ואני ממש מרגיש, נמשיך במלחמה הזאת אחד נגד השני, אנחנו באמת, אני לא אוהב להיות דמגוגי, אבל אנחנו באמת בדרך לחורבן. על אמת אני מרגיש את זה. אני, וגם, אבידה, אני מכיר אותך עוד מלפני, נגיד אחד המאבקים היפים שלך זה לעצור מכירת נשק למשטרים רודניים. מאבק שגם השגת אליו ח"כים מהשמאל ומהימין שהתמכו בזה, ועכשיו כל הדברים האלה תוטעו מתחת לשטיח, אין להם זמן, והמיזם היפה, תיקון 24, אני אישית הייתי חותם עליו אגב מחר, גם הוא לצערי, לא ראיתי שהוא ממש, הייתי אצלכם במה, לא ראיתי שהוא ממש תפס הרבה חבר'ה מהימין שהגיעו ותבחו, זה לא הצליח להכניס אותם תחת כנפי המחאה. לצערי, שוב, האמירה להכניס אותם תחת כנפי המחאה היא לא נכונה, וזה מסגור שלא טוב ולא מדויק, ולא מדויק גם. אבל הוא לא תפס. זאת אומרת, אנחנו עדיין מחפשים, ועדיין מחפשים את התיקון, כדי שלא נידרדר למקום חלילה של חורבן. תודה רבה. תודה רבה, אבידן. אז כן, יש פה קולות מגוונים, זה תמיד משמח לראות, תודה רבה. כן, ממש דברים מגוונים, תודה תומר, אנחנו חוזרים לכאן להמשך המשדר המיוחד שלנו, מהאולפן שלנו של דמוקרטיבי, ונגיד עכשיו שלום ליובל רחבי, יזם הייטק ומשקיע הון סיכון, שלום לך, וגם שלום לדוקטור אהרון איתן, חוקר דת וחברה, עמית מחקר במכון ירושלים למחקרי מדיניות ובתוכנית קיימה של הקרן לירושלים, ומחבר הספר חרדיות בישראל. שניכם חתומים על מכתב פתוח שכותרתו אי אמון בנתניהו המצוי בניגוד עניינים ואינו כשיר לקבל החלטות במלחמה. אנחנו כבר נשמע על המכתב הזה שנשמע מאוד מעניין, אבל קודם בוא נתייחס באמת לדברים גם ששמענו מהרב אבידן שדיבר כעת עם תומר מול הכנסת. הוא הזכיר את העניין של חוק הגיוס. אני רוצה לשאול אותך, בתור מחבר הספר חרדיות בישראל, איך אתה רואה, אהרון, את תמונת הדברים בשעה הזו? אני חושב שהפוליטיקאים החרדים מנסים לקחת את נושא הגיוס למגרש הדתי, וצריך לא לאפשר להם לקחת את זה למגרש הדתי. בסופו של יום, כפי שגם מצביעים חוקרי החברה החרדית, רוב מובהק מבין אלה שמקבלים פטור מגיוס אינם לומדים, או אינם לומדים בצורה רצינית שתצדיק פטור מגיוס, ואני חושב שהמאבק צריך להתמקד בזה. המאבק צריך להתמקד באלו שאינם לומדים. אחרת אנחנו נגיע לזה סוג של מלחמת דת שממנה אף אחד לא ירוויח. אבל החוסר רצון לגייס גם את אלו שאינם לומדים נובע, תקן אותי אם אני טועה, קודם כל מהפחד, מהחשיפה שלהם לעולם החילוני, לאנשים שלא שומרים תורה ומצוות. אז ברמה הפרקטית הצבא יש לו יכולת לאפשר יחידות לחרדים. יחידת הנחל החרדי היא יחידה שלומדים שם תורה בפקודת מטכ"ל, ובאים להתפלל בפקודת מטכ"ל. אז יש, אם יהיה רצון, תהיה יכולת. זאת אומרת, ברגע שתהיה מסה משמעותית של חרדים שירצו להתגייס, אז תהיינה גם יחידות קשרות למאדרין. ואתה יודע, אנחנו שומעים מדי פעם דיבור, במיוחד מאז השבעה באוקטובר, על אולי שינוי שמתחיל מלמטה, על אולי איזשהו שינוי בהלך הרוח בתוך החברה החרדית, על הבנה של הצורך שאנחנו רואים מולנו בצורה כל כך כל כך ברורה. אתה מבין את השינוי הזה? אתה רואה אותו מספרית? מספרית. טוב שאמרת מספרית. כי הסיפור הוא מספרי. אפשר לדבר על הרבה, אפשר ללכת לאולפנים, אפשר לכתוב ברשתות, אבל בסופו של יום, we need data. אנחנו צריכים נתונים. ומכלל מספרית לא רואים שינוי משמעותי בנתוני הגיוס של אבל אולי ברצון חרדים. להתגייס? רצון זה נחמד, אבל הרצון צריך להתממש בבקום. בדיוק, אתה אומר את הרצון חשוב לחדד את הנקודה הזו, כן. בואו רגע נדבר על המכתב ועליהם אתם חתומים, תספר לנו עליו יובל. צריך קודם אולי להבין קצת מה זה ניגוד עניינים ומה, למה זה כל כך חשוב. אנחנו, נתניהו בפרט, מקבל עכשיו המון החלטות שנוגעות לחיי אדם, ואנחנו חייבים לדעת בצורה ברורה שאין חשש שנכנסים לזה אינטרסים אישיים. הדבר הזה קיים בהרבה מקרים, גם בעסקים, שמנכ״ל
יכול להיות שיש לו ספקים שהוא מכיר אותם, יכול להיות שזה, וכלומר ניגוד עניינים זה נושא שהוא לא ייחודי למקרה הזה, וזה קיים הרבה, והצורה שמטפלים בניגוד עניינים אפשרי זה על ידי הסכם ניגוד עניינים, מה שנקרא במשפטית הסכם גידור, שאומר שאם לא מתעסקים בתחומים מסוימים, אז מצב ניגוד העניינים מטופל והכל בסדר. עכשיו בנושא הביטחוני, אני אתן דוגמה אפילו לנתניהו, אחרי הפסק דין שאפשר לו לכהן, אחד התנאים היה שהוא יהיה כפוף להסכם ניגוד עניינים, שאסור לו להתעסק בשום דבר שעשוי להשפיע על משפטו. מבחן התוצאה הוא עקף את זה, זה לא הוא, זה אנשים אחרים, וברגע שהוא חשב שהוא בטוח שיש חוק הנבצרות, אז הוא אמר את דעתו האמיתית, ואנחנו יודעים מה המצב, נקרא לזה המצב התודעתי שלו כלפי נושא ניגוד העניינים. מה שמיוחד בנושא הביטחון ובנושא ההחלטות של המלחמה, זה שתיאורטית לא ניתן לעשות הסכם גידור, כי זה לא סביר להגיד ראש הממשלה לא יכול להתעסק בנושא הביטחון. עכשיו, היו כבר הרבה עתירות בנושא, כן, זה מה שרציתי לומר, זה ככה משהו שנאמר ודובר, מה מחדש המכתב שלכם? מה שמחדש, בואו נסביר, עתירות, בואו נתחיל ככה, דבר ראשון, נושא ניגוד העניינים זה דבר ברור, והיה מצופה מהמערכת הפוליטית, כמו שעשתה במקרה של אולמרט, לגרום לזה שבעצם לא יהיה ראש ממשלה שמכהן בניגוד עניינים. ההליכה לבית המשפט זה בעצם כמעט צעד של ייאוש, כי בעצם כל המערכות קרסו, ונקווה שזו לא המערכת שגם תקרוס. זו החלטה קשה לבית משפט, החלטה של להדיח ראש ממשלה בכל דמוקרטיה על ידי בית המשפט, היא החלטה קיצונית, וברור לנו שבגץ כזה הוא התקבל רק אם אין שום ברירה אחרת, ולצערי אנחנו כבר מאוד מאוד קרובים לתהום. בפרט שכרגע מדובר בחיי אדם, מדובר בהחלטות שיכולות להשפיע פיזית על הבית של כל אחד מאיתנו, אם תפרוץ חזית צפונית. כן. בעצימות מלאה. עכשיו, מה שמיוחד במצב הזה, זה שאנחנו מדברים לא... היו המון, הרבה עתירות, המון דיבור על נבצרות וזה. צריך להבין, נבצרות זה תוצאה. מה שאנחנו מדבר, מה שחשוב בבגץ זה לא התוצאה, כי זה יש, איך אומרים, כולם רוצים אותה תוצאה, אלא מה הנימוקים. והנימוקים של, של, של ניגוד עניינים שלא ניתן לגידור. דרך אגב, אחד הדברים המעניינים שבאיטרציה קודמת, פעם, כמו שאמרתי, זה משחק שח, זה לא, זה עתירה רביעית או חמישית בעניין כבר. היועצת המשפטית עצמה קבעה שבמצב ניגוד עניינים שלא ניתן לגידור, אז יש מקום לפסילת כהונה. זאת אומרת, ובעצם אנחנו הגענו למצב הזה. כן. אני רוצה רגע לשמוע אבל ממך, אהרון, על עצם ההחלטה לחתום על מכתב כזה. אתה יודע, אני חייבת לאמת אותך עם הטענה שבהכרח תשמע ותאמר, הוא ראש ממשלה שנבחר באופן דמוקרטי, הדרך להחליף אותו תהיה בבחירות. אולי אין מקום לניסיונות להדיח אותו בצורה אחרת. כמו שיובל אמר, לא מדובר על הדחה, מדובר על הגנה כרגע. הגנה כל עוד הוא, ישנו מצב של ניגוד עניינים. זאת אומרת, ודאי שהערך הדמוקרטי הוא חשוב, וודאי שראש ממשלה נבחר, אבל בשעה שיש לנו ראש ממשלה שהוא מתגלה כנהג מטורף על ההגה, זה עניין של הישרדות. אחרת נגיע למצב שאוקיי, אולי קיימנו את ההליך הפורמלי, אבל המדינה נחרבה. כרגע, לא מדובר להדיח את נתניהו, אומרים לו, אדוני, כל עוד אתה בניגוד עניינים, אינך יכול להיות ראש ממשלה, תסיים את מצב ניגוד העניינים, ואנחנו נלך לפי צו הבוחר. כן, אבל אנחנו שומעים במסיבת העיתונאים מוקדם יותר השבוע, רגע, את ראש הממשלה נתניהו, שאומר, הליכה לבחירות עכשיו תעשה בלגן גדול, היא תשחק לידי החמאס, אולי זו סכנה יותר גדולה בשעה הזאת. אני רוצה להעביר משהו, נתניהו מנסה כל הזמן לשכנע אותנו שהוא נבחר. זה לא המצב. אנשים בחרו מפלגות לכנסת. הוא נבחר על ידי מתפקדי הליכוד, שזה בערך 100,000 איש. זאת אומרת, זה לא... יש פה הטעיה שחוזרת המון פעמים שהוא נבחר. נבחרו מנדטים, והראיה הכי טובה זה ממשלת בנט. עם 6 מנדטים יצאה קונסטלציה פוליטית שהוא היה ראש הממשלה. ולכן הטענה הזו היא לא נכונה. ולכן, גם אם הוא יצא לנבצרות זמנית, או תפסל כהונתו, בעצם יתחיל תהליך חדש של הקמת ממשלה, עם הטלה על ידי הנשיא, ותקום ממשלה על הכנסת הנוכחית, שהיא בעצם מייצגת את רצון הבוחר, ולא נתניהו, ובא לישראל גואל. עכשיו, זה ברור שחבר כנסת אחר מהליכוד, כנראה מסוגל להקים קואליציה שהיא שונה בתכלית מנתניהו,
שדרך אגב, הסיבה שהוא נאלץ להקים את הקואליציה הנוכחית, היא תוצאה, גם תוצר של ניגוד העניינים שלו. כן, אנחנו, אם נחזור רגע ונחבר את הדברים גם באמת לחוק הגיוס, היה לרגע תחושה שאולי זה משהו שבכוחו להפיל את הממשלה, אבל כרגע זה מסתמן שזה לא המצב. רגע, שני הצדדים תקועים בניסויים, המפלגות החרדיות ונתניהו, גם אם הניסויים לא טובים, הם יודעים שהאלטרנטיבה תהיה גרועה יותר. אז הם ביחד בקשר, בניסויים האלה, נכון. לא, אי אפשר לצפות להפלת הממשלה מצד החרדים בהקשר הזה. גם הטיעון שלו שבחירות ישתקו את המדינה, זה טיעון שאין לו ביסוס. זאת אומרת, אוקיי, היו, בל נשכח מי הביא כאן מערכת בחירות אחת אחרי השנייה. והאמירה שזה ניצחון לחמאס, למה? זאת אומרת, מה, לא ברור למה זה ניצחון לחמאס. אני חושב שחמאס מבין עד כמה נתניהו חלש, עד כמה הוא גורם מפלג. החמאס מבין שהפילוג מחליש אותנו מאוד. ולו אני חמאס ושומע שנתניהו בדרך הביתה, אני דווקא מבין שאני פחות, בוא נגיד, זה חדשות טובות לנו וחדשות רעות לחמאס. כי נתניהו טוב לחמאס. צריך לומר את זה. נתניהו טיפח את החמאס, התעלם ממנו, וגם הוא המפלג הגדול של מדינת ישראל, וחמאס חשוב להם הפילוג הזה. אז לכן הטיעון של נתניהו, שבחירות יהיו ניצחון לחמאס, זה לא נכון. כן, אבל אתה יודע, הייתה איזושהי תחושה שככה חוק הגיוס נמרח ונמרח, כמו איזה מסטיק בלתי נגמר, ומשהו בציבור היה קצת אדיש לזה, אני מתכוונת, בציבור הנושא בנטל שמתגייס ובאמת נושא באותו עול כל כך כל כך רציני וכבד, וזה ככה עבר פחות או יותר בצורה חלקה. עכשיו זה מרגיש שזה כבר לא המצב, הציבור שמתגייס כבר לא יסכים באמת לחלוקה הלא שוויונית והלא צודקת הזו של הדברים. איך אתה צופה את ההתפתחויות מכאן? האם יצליחו להגיע לחוק גיוס שיוסכם על כל הצדדים? אז ככה, קודם כל עד היום הייתה תרדמה, כמו שאמרת, בנושא הגיוס. אפילו החרדים לא רצו חוק עוד יותר טוב ממה שהציעו להם. היום הם היו חותמים על מה שהציעו להם. אבל כמו שמורות הסבתות, חוכמת בדיעבד. מי שרוצה הכל לא יקבל בסוף כלום. השביעי לאוקטובר הכניס הרבה מאוד ישראלים לתשלום של מחיר כבד, של מחיר אדמים והפחדים. אז מה שהיה במצב של רגיעה ביטחונית לא יכול להיות במצב של מתח. יותר ויותר ישראלים היום משלמים מחיר, ולכן יש תביעה הרבה הרבה יותר מוצדקת וכואבת לשוויון בנטל. והמנהיגים החרדים מבינים את זה. אנחנו באקלים לא רק פוליטי, אקלים ישראלי אחר לגמרי. ולא, אני, קשה לי לחשוב על חוק גיוס בהסכמה. כבר היום יש פוליטיקאים מתוך הליכוד שאומרים שהם לא יתמכו בחוק הגיוס המוצע. אני רוצה לאפשר להם צחוק. רגע, אבל אני רוצה רגע לשמוע ממך על הצד של קבוצת המחאה האחים לנשק. ביום ראשון הם בוחרים להגיע ולהפגין ממש במאה שערים. איך צד כזה נתפס מתוך החברה החרדית? אני מודה שלא אהבתי את הצד הזה של אחים לנשק. אני לא חושב שהוא מקדם משהו, הוא רק גורם ליותר חרדים להתכנס ברגע שרואים עוינות. אני חושב שהשיח על נושא הגיוס צריך להיות שיח מוסרי, ענייני, לא שיח של ערס ושנאה. צריך לומר, חברים, כתוב בספר דברים, אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה. פשוט צריך להנחיח את המסר המוסרי הזה כמה שיותר, ולהניח לשנאה ולשיח רעי. בעיניי היה יותר הגיוני, אם לוחים לנשק היו שואלים אותי, היו מזמינים אותם ללמוד ביחד, וללמוד מקורות יהודיים אותנטיים, שמדברים גם על שותפות בנטל, גם עם נסיעה בעול עם האחר, דברים כאלה. כן. ואם אנחנו מדברים על מחר, לסיום אנחנו מה שצריכים לסיים, בבקשה. של הניגוד עניינים והחרדי, והנושא של הגיוס. כמו שאמרנו, אנחנו פונים לבית המשפט, בין השאר בגלל שהמערכת הפוליטית נכשלה. ואחד הדברים המעניינים זה ששס בהנהגת אריה דרי, שזה 11 חברי כנסת, בעצם מסוגלים לייצר אי אמון קונסטרוקטיבי ללא הליכוד. עכשיו בוא נחשוב מה זה היה עושה. כנראה אם הם היו עושים את זה בזמן, זה היה דוחה את כל הבגץ, כי הבגץ היה מחכה לכנסת הבאה. הם פספסו את החלון הזדמנויות הזה. והדבר השני, זה היה ממצב אותם, לפחות בציבור שלנו במרכאות כפולות,
במצב שהם נתנו משהו, וזה במצב שהוא הרבה יותר נוח כן. למסע ומתן מבחינתם מאשר המצב היום. אני חושב שהחלון שלהם עוד לא נסגר לגמרי, גם להציל אותנו מבעיית הניגוד עניינים, גם לגרום לזה שבית המשפט העליון לא ייאלץ להיכנס לפינה הנוראית הזו שאין ברירה אלא להכניס אותו, וגם כנראה זה כדאי להם. זה באמת איך אפשר לפעמים להגיע לעסקה של ווין ווין, גם שנראה הכל כן, עבוד. אנחנו צריכים לסיים, תודה רבה לכם. תודה רבה. השיחה הזו, יובל ריחבי ודוקטור אהרון איתן, תודה רבה. תודה רבה. ושניכם, בואו נראה קטע קצר מדברים שהיה לעטילה שומפלבי להגיד על חוק הגיוס. חברים, בואו נגיד את האמת. בעיית הגיוס של החרדים לא תיפטר. אף פעם. כלומר, יש סיכוי קלוש שיש שינוי מתישהו, אבל כדי שזה יקרה, שני דברים מרכזיים חייבים להתרחש. קודם כל, הרבנים חייבים לשחרר את הצעירים החרדים מן הכלא הרגשי והנפשי שבו הם מחזיקים אותם באמצעות הפחדות ואיומים. והחרדים חייבים להשתחרר מתרבות השקר שבה הם חיים, ובואו נסביר. בואו ניקח את הסעיף הראשון. כדי שמפעלי הדת יתקיימו, הם זקוקים לאנשים, קהל שבוי שמפחד להרים את הראש ולהסתכל על החיים. לא מעט חרדים היו רוצים לעשות את זה, אבל הם כלואים. הרבנים והפוליטיקאים מחזיקים במפתחות. הם יודעים שבחור חרדי שנחשף לחיים האמיתיים שמעבר לחומת החרדיות, עשוי ואף עלול להבין שהוא חי במציאות לא הגיונית, ולנטוש. ואם זה יקרה, כל מדל הכפרים החרדי יקרוס. באשר לסעיף השני, הוא אפילו יותר מורכב. מבלי להיכנס לאורח חייהם של בני אדם ולאמונות שלהם, אפשר לציין כי מערכת היחסים שיש לאנשים דתיים עם אלוהים וחוקיו היא מערכת יחסים, איך נאמר בעדינות, מורכבת, תמוהה. היא מבוססת על המון סיפורים ואגדות. ולמה זה חשוב? משום שאם אתה חי כל חייך במציאות מקבילה, אתה גם מספר לעצמך מגיל אפס שהתפילות שלך שוות ערך לטייס F-35, ללוחם קומנדו וגם לרב חובל. וכששטיפת המוח כל כך עוצמתית, קשה מאוד לשכנע אדם בוגר שכל מה שסיפרו לו במשך שנים פשוט לא נכון. פיקציה, סיפורי סבתא. טילים נגד טילים זה נחמד, אבל עדיף את הקצינה המבריקה ההיא שיודעת לירד טילים בחיפת ברזל או לטיס מלטים. כשהם יפנימו את זה, החרדים, אולי, אולי יתחיל שינוי. עד אז, אנחנו תקועים. ומצטרפת עליי עכשיו בזום פרופסור יולי תמיר, נשיאת המכללה האקדמית בית ברל ושעבר שרת החינוך. תודה רבה שאת מצטרפת אליי, יולי. שלום. את יודעת, אנחנו רואים את המחאות המסלימות שקורות גם להחלפת הממשלה, להליכה מחודשת לבחירות, וגם באמת לעסקה, לשחרור החטופים והחטופות. מה את חושבת על צעדי המחאה בעת הזו? אין ברירה אלא למחות. אני חושבת שכולנו רוצים מאוד שהחטופים יחזרו הביתה. נראה שממשלת ישראל משלה את עצמה שהיא יכולה באמצעים צבאיים להשיב אותם. אני לא מאמינה שפעולה צבאית כזו או אחרת, כבר ניסינו נראה לי הרבה מאוד צעדים מאוד קשים, והחטופים לא יחזרו עד שלא תהיה החלטה עקרונית שמשיבים אותם הביתה באמת כפי שנאמר, ולא רק בסיסמאות, כמטרה ראשונה במעלה. בעיניי כל אדם שיושב שם עכשיו, כל אחד מאיתנו צריך לראות את עצמו כאילו זה הילד שלו. ואם זה היה הילד של כולנו, כמו שנוהגים לומר קצת בסלנג הישראלי, אז לא היינו יושבים עכשיו בבית בשקט, היינו כולנו ברחובות. כן, ואת מדברת על הילד של כולנו, וזה ככה גורם לי לחשוב על הילדים כאן במדינת ישראל, אלו שלומדים במערכת החינוך, וכולם, כל אחד בדרכו, הושפע בצורה כזו או אחרת מאירועי השיבה באוקטובר, ואת רואה את ההתנהלות של שר החינוך יואב קיש, איך את רואה אותה בעת הזו? משרד החינוך לא מתפקד לצערי הרב. זה אפילו לא שאלה עקרונית או מוסרית, פשוט לא, המשרד לא מתפקד ברמות הכי בסיסיות של מתן שירות לאזרח, והאזרח היום הוא אזרח נזקק, הילדים היום הם ילדים שזקוקים להמון תמיכה, להמון תמיכה רגשית, להמון תמיכה חינוכית. אנחנו המכללות להכשרת מורים עומדות בפני שוקת שבורה, גם של תקצוב, גם של תשומת לב של המועצה להשכלה גבוהה. בסופו של דבר, חסרים מורים בישראל, לא משתפים אותנו ולא עושים כל מאמץ
להגדיל את מספר המורים במדינת ישראל, כי אנחנו נגיע בשנה הבאה, יהיה יותר גרוע משהו בשנה הנוכחית, ושנה אחריה יהיה עוד יותר גרוע. ובינתיים השר קיש מתעסק, אפשר אולי לומר, בעניינים פוליטיים, בענייני שערות פרס ישראל כאלה ואחרות, ולא בחיים עצמם, בחינוך. אני לא צריכה להיכנס לביקורת על מעשה כזה או אחר. אני חושבת ששר חינוך שיודע היום שבעוד שנה ובעוד שנתיים המערכת שלו תהיה בלי מורים, שהכשרת המורים, בגלל שהמשרד לא מתקצב אותה, הולכת ונשחקת, שהילדים זקוקים ליותר ואנחנו מציעים פחות, צריך לשים את זה בראש סדר העדיפויות שלו. נדמה לי שזה הדבר ההגיוני לבקש מכל שר. וכרגע זה לא קורה, ואני חושבת שהמערכת עומדת בפני משבר מאוד גדול, שאנחנו רואים את פירותיו, אבל אני גם לא רואה את, את האופק. לאן אנחנו הולכים? מתי נוכל להגדיל את מספר שעות הלימוד? האם נוכל להגדיל את מספר המטפלים בבתי הספר? האם נוכל לתת יותר שעות תמיכה? יש כל כך הרבה ידע. אני יכולה להגיד שבבית ברל קיים אין סוף ידע שימושי, עכשווי ונדרש. כן, והחינוך, החינוך שלנו... החינוך שלנו הוא העתיד שלנו, ואת באמת מזכירה את בית ברל ודברים שאמרת לא מזמן בנוגע לסיסמה כל כך שגורה כאן במדינת ישראל, ביחד ננצח, עוררו שערה. בואי נראה רגע את הדברים ואז נשוחח עליהם. We're very sensitive about writing everything in three languages, in Hebrew, Arabic and English. Now that everybody wrote we will win together, we understood that for the our members of the college, this is not an inclusive slogan. So I think we change it to one that says we will grow out of it together. So those are little things, but most conflicts are developing from little things. הביקורת על הדברים הפתיע אותך? אני לא מופתעת, היום טרגטינג פוליטי זה דבר נפוץ. זה רעיון שהיה על נושא אחד ספציפי, והוא יחסי יהודים ערבים במכללה, שאני מאוד גאה בדרך שבה אנחנו מתנהלים, ובדרך שאנחנו מקיימים שותפות בתנאים מאוד קשים. אבל הסיבות לבחירה בסיסמה של נצמח מזה ביחד, היו הרבה יותר רחבות מזה, ואני מניתי אותן כבר. קודם כל, הקשת חינוך, אני לא עוסקת בניצחונות, אני עוסקת בצמיחה, אני עוסקת באיך הדור הבא יתגבר על מה שעבר עליו היום, ואיך הוא יהיה, יצמח להיות דור של אנשים שמתגברים גם על הטראומה, גם על הקושי, גם על הכאב, מבלי לאבד את עצמם ומבלי לאבד את היכולות החברתיות שלהם. הסיבה השנייה, וצריך להגיד אותה, אני גם כתבתי אותה כמה וכמה פעמים, שחברי הסגל שלי, ויש לי חברי סגל מבארי, יש לי חברי סגל שעברו דברים איומים בשביל אוקטובר, אמרו לי את המשפט שחלחל לי אולי הכי עמוק. הם אמרו, אנחנו לא ננצח כבר. איבדנו את המשפחות שלנו, איבדנו את הקהילות שלנו, איבדנו את הבית שלנו. אנחנו כבר לא ננצח. אנחנו מקווים לצמוח מזה ביחד. אז היו הרבה סיבות לבחירה במונח הזה של צמיחה, שבעיניי הוא מושג חינוכי בניגוד לניצחון, והיה על זה דיון, ואני שמחה שהדיון הסתיים בסוף גם מכתב משותף של חברי הסגל, גם בשיחות מאוד משמעותיות וחשובות בעיניי וחינוכיות עם הסטודנטים, ואנחנו שומרים על הסיסמה הזאת, כי היא סיסמה בעיניי שהיא אמיתית. היא אומרת את האמת, אנחנו כבר לא ננצח מי שהיה... באמת, כמות האנשים שנהרגה, 600 חיילים, 1,200 אנשים בשביעי באוקטובר. הכאב הזה הוא כאב שאנחנו נחיה איתו, וטוב שנחיה איתו, כי הוא יזכיר לנו הרבה דברים חשובים, גם מוסרית וגם ברמה של קיומה של המדינה הזאת. אבל לצמוח צריך לדעת מכל משבר, והעם היהודי צמח ממשברים גדולים האלה, ואני מקווה שנדע לצמוח גם בעתיד. כן, ומי אמר שבכלל צריכה להיות סתירה בין ניצחון לבין צמיחה, ולא ברור כל כך בעיניי למה דברים כאלה בכלל עוררו כזו שערה. תודה רבה לך שהצטרפת אלינו ודיברת איתנו, פרופסור יולי תמיר, תודה רבה. תודה גם לכם.
ועכשיו נגיד שלום לעורך הדין גונן בן יצחק, לשעבר איש הבק וכיום פעיל חברתי ומגיש התוכנית שתי גדות כאן אצלנו בדמוקרטי-טי-וי, וגם האיש שביטלו את הרשעתו אחרי שנשכב תחת מכתזית, אנחנו כבר נדבר על זה. מצטרף אלינו גם ערן הילצהיים, עיתונאי כלכלי עצמאי וגם בעל טור כאן אצלנו בדמוקרטי-טי-וי, ועורכת הדין מלי טופצ'שווילי, מנהלת מדיניות וקשרי ממשל בתנועה ישראלית. שלום, שלום לכולכם. גונן, אני חייבת להתחיל מהחדשות האחרונות שגם הפכו שוב אקטואליות אחרי האירועים שראינו אתמול. איך המרגש? אני מרגיש רע מאוד. אני חושב אנחנו באמת נמצאים בתוך תהליך שמדינת ישראל הופכת להיות דבר אחר. המשטרה נכבשה טוטלית על ידי איתמר בן גביר. כן, ורק רגע אני אעביר לטובת מי שלא מעודכן באירועים האחרונים. ההרשעה שלך, אחרי שנשכבת תחת מכתזית בשביל למנוע את התנועה שלה לעבר המפגינים, עוד בימי בלפור, בוטלה לפני מספר ימים, וממש אתמול ברחוב עזה ראינו מפגין שעושה מעשה גונן בן יצחק ונשכב תחת המכתז בשביל למנוע. הבדל גדול. קודם כל, הוא נשכב ליותר זמן, מתחת לבואש, לא מתחת למכתזית, כלומר, הוא ספג את הסירחון של הבואש, ולצערי גם ספג מכות ואלימות קשה מצד המשטרה, שזה משהו שנמנע ממני, אף אחד לא נגע בי כשהייתי מתחת למכתזית. באמת בחור, גיבור, שהיום גם היה בדיון ערכת מעצר, עד כמה שאני מבין, כרגע שחררו אותו, אבל יש ערר על זה, בבית המשפט המחוזי, המשטרה הגישה ערר, או מתכוונת להגיש ערר על השחרור שלו בתנאים, אבל אנחנו באמת במצב מאוד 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 קשה. את יודעת, נסעתי היום בבוקר מוקדם, נסיעה ארוכה, צפונה, וניסיתי ככה לראות מתי ידברו על מה שבעיניי זה רעידת אדמה, הדבר הכי חשוב לדבר עליו, בעיניי הדבר הכי חשוב לדבר עליו, אחד הדברים הכי חשובים לדבר עליהם, זה העובדה שזימנו את חברת הכנסת נעמה לזימי לחקירה. כלום. אני נוסע, עכשיו, יכול להיות שכן דיברו מתישהו כשלא הקשבתי, אבל אני אומר, במהלך נסיעה של כמעט שעה וחצי, לא אמרו על זה מילה, לא במהדורת החדשות, ולא ביומן עצמו. בואו תעשה לנו רגע קצת סדר בעניין הזה. תיעדו אותה במוצאי שבת מדליקה, זורקת גפרור למדורה על הכביש, היא ליוותה את המפגינים והמפגינות, היא מלווה אותם כבר חודשים ארוכים, גם כשנעצרים, גם מול השוטרים, ועכשיו המשטרה מחליטה לחקור אותה חקירה פלילית. כמה הצעד הזה הוא חריג ובאמת יוצא דופן? אני אגיד, חברת הכנסת נעמה לזימי, גם חבר הכנסת גלעד קריב, אנשים שבאמת אנחנו רואים אותם כל הזמן איתנו במחאה, מגיעים, תומכים, נמצאים שם לא בסיסמאות ולא בשביל להצטלם, אלא נמצאים שם באמת כדי לעזור בתחנות המשטרה. באמת אנשים מקסימים, ואני אומר, נבחרי ציבור ראויים שמבינים שהציבור שלהם נמצא ברחוב והם צריכים להיות ברחוב ולא בשום מקום אחר. היא משתתפת קבוע במחאות. המחאה הזו שהייתה ביום שבת מול הכניסה לקריה היא מחאה שבגדול המשטרה מכירה אותה וזה היה מתואם וחסמו שם, וגם עצם זה שמדליקים מדורה זה משהו שהמשפחות עושות בתאום, ואני אומר את זה מידיעה, בתאום עם המשטרה, בידיעה גם של מפקד המחוז, ולקחת את התמונה שלה, שהיא נמצאת שם יחד עם נוספים, היא לא הדליקה את המדורה, בסך הכל רצתה לתת למשפחות החטופים המסכנות האלה, 180 יום מתעללים במשפחות האלה, מתעללים בהם, היום סופגות כללות ברחוב, נעצות, אלימות, גם אלימות של משטרה, אז בסך הכל היא רצתה להביע את ההזדהות שלה עם המשפחות, ובאופן סמלי... אז איך אתה מסביר את הצד הזה? מי אשם בזה? מי אשם בזה? היא בעצמה אמרה, אני יכול לחזור בדיוק לדברים שהיא אמרה בהקשר הזה. השר בן גביר רוצה לדכא את המחאה, והוא עושה את זה בכל מיני דרכים. הוא עושה את זה גם דרך רדיפה של אישי ציבור, כמו חברת הכנסת נעמה לזימי. עכשיו, כל הסיפור הזה של להזמין חבר כנסת לחקירה, על מה מזמינים חבר כנסת לחקירה? הרי מדובר פה במעשה שבאופן מובהק, זה חלק מהתפקיד שלה, זה חלק מהחסינות המהותית שלה. אם היו טוענים שהיא קראה לאנשים, הסיטה, אבל זו לא הטענה. הטענה שהייתה שם, והשתתפה באירוע שלשיטתם הוא אירוע לא חוקי. זה נמצא במסגרת הדברים שמותר לה לעשות, במסגרת חופש התנועה שלה כחברת כנסת. ההזמנה שלה בימים האלה, באווירה שאנחנו נמצאים לחקרת משטרה, זה ניסיון בוטה, ברור, גס, לדכא את המחאה. וזה בעיניי הדבר החשוב ביותר. ואני גם מאוד מקווה, וגם כתבתי את זה, ואחרים כתבו יותר טוב ממני,
ביום שהיא תהיה בחקירה, האדמה סביב המקום שבו היא תהיה צריכה לרעוד, כי לא יכול להיות הדבר הזה, כי זה כבר הפיכה שלטונית שמכניסים לנו בדלת האחורית, אפילו אפשר להגיד בדלת הקדמית. גם לא צריך להיות נביא גדול בשביל לדעת שצעד כזה בכוחו רק להעצים את המחאה ולא כל כך לדכא אותה, אז לא בדיוק ברור מה ההיגיון שם, אבל אלו פני הדברים. מלי, אני רוצה לחבר גם אותך לשיחה ולשים על השולחן מה שנקרא את העובדה שממש היום כנסת ישראל יוצאת לפגרה באמת חסרת טעם וגסה, אפילו גסת רוח אפשר להגיד על הפגרה הזו. מה האלטרנטיבה? הם יכלו פשוט להגיד כולם לא יוצאים? חד משמעית. ברור. זה היה, הייתה ועדה, ועדת הכנסת כונסה בשבוע שעבר, ויכלו להחליט יחד שלא יוצאים לפגרה. עכשיו אני רוצה להזכיר, יוצאים לפגרה, מתי? כשיש לנו 120 אלף מפונים, עדיין, שאין מנהלת צפון שתטפל בבעיות הצפון, כלומר, תושבי הצפון, 80 אלף מפונים מופקרים, גם העסקים שלהם נסגרים, גם הם לא יכולים לחזור, אין להם מושג מתי הם יחזרו לבתים שלהם. יש לנו כל כך הרבה בעיות אקוטיות במדינת ישראל שקשורות למלחמה. חוק הגיוס, מה איתו? מה איתו? למה ממתינים? כלומר, להאריך את שירות המילואים, לשלש אותו למשרתי המילואים, זה עשו כמעט בחקיקת בזק, אבל חוק הגיוס, מישהו דן עליו, מישהו מדבר עליו, הרשויות המקומיות, שהם, אין להם יכולת לספק מיגון לתושבים שלהם, על זה אפילו לא מדברים. שאת מה, אולי, אבל בואי רגע ננסה לצאת לטובתם של חברי הכנסת בצד הבאמת בזוי הזה, ולומר, אולי הם עבדו כל כך קשה כל התקופה האחרונה לדאוג לכל האוכלוסיות שציין, שמגיע להם איזה רגע דקה להסדיר נשימה. רות, אני כל כך שמחה שאת אומרת את זה, כי באמת, אני חושבת שהנקודה המרכזית פה היא לא רק היציאה לפגרה. אם באמת חברי הכנסת, היה לנו בהם אמון מלא, וועדות הכנסת היו פועלות בשביל המפונים, בשביל החטופים, בשביל משרתי המילואים, בשביל נשות המילואים, בשביל כל מי שנפגע מהמלחמה הזאת, שזה כמעט רוב מדינת ישראל, בשביל הפוסט-טראומטיים, בשביל האנשים שנפגעו נפשית, אם הוועדות היו פועלות, אני אומרת לך, אני נמצאת בוועדות הכנסת, הוועדות לא פועלות, אני יכולה לתת לך דוגמה, על כל ועדה, על איזה חוקים הזויים היא דנה, היא רצתה לדון. בואי ניקח לדוגמה את, חוק, את, את ועדת, הוועדה של רוטמן, חוק, חוקה ומשפט. בואו ניקח את זה. הם רצו שבוע שעבר לדון בחוק הרבנים, שחוק הרבנים זה חוק שבעצם רצה לתת ג'ובים ל-500 רבני ערים, כן. רבני שכונות, רצה לתת, לחלק ג'ובים. בזה רצתה הוועדה לדון. בואו ניקח את ועדת הפנים, הוועדה של יעקב אשר, במה היא דנה היום? בחלוקת הכנסות, מעבר לקו הירוק. כלומר, לא תדון עכשיו ברשויות המקומיות, במצב העגום של הרשויות המקומיות, היא לא דנה בזה. ראשי הרשויות מהעוטף ומהצפון כמעט הגיעו להפגין מול הכנסת, חלקם גם ישנו במשרדי ממשלה, כי לא שמו עליהם. ובמה הוועדות דנות? הן אפילו לא דנות בחיי היומיום שלנו. ועדת הנגב והגליל של מיכאל ביטון דנה בנושא של העסקים בצפון, שכל כך הרבה עסקים נסגרים בצפון. חבר כנסת אחד, לא מהקואליציה ולא מהאופוזיציה, לא הגיע לוועדה. אז נראה לי שאנחנו נכריע שהחופשה בתשלום לא מגיעה להם. לא ממש. בעת הזו, אבל בואי רגע נתעכב דווקא על חברי האופוזיציה. איך את רואה את התפקוד שלהם מאז תחילת המלחמה? האם הם ממלאים את תפקידם כאופוזיציה בעת הזו? אז אני חושבת שלא. באמת, אני חושבת שלא מספיק ממלאים את תפקידם. אני לא רואה ראשי מפלגות מסוימות נלחמים בשיניים בוועדות בכנסת. הוועדות בכנסת הם המקום, גם של יושב ראש האופוזיציה וגם של ראשי המפלגות האחרים, לבוא ולקדם הצעות חוק, דיונים מהירים, שאילתות. יש לכם כלים פרלמנטריים, האם אתם עושים בהם שימוש מספק? בעיניי, לא. כן, אנחנו עוד רגע נעמיק יותר גם במחיר הכלכלי שכל התקופה הזו גובה מאיתנו, אבל לפני שנעשה את זה, נעבור רגע לתומר שנמצא מול הכנסת. אנחנו עוד רגע נעבור אליו בשביל לשמוע מי חבר הכנסת בועז טופורובסקי שנמצא יחד איתך, תומר, מול הכנסת. נכון, עוד רגע נדבר איתו גם על הפגרה, אבל החטופים, אבל לפני הכל, חבר הכנסת טופורובסקי, יש עתיד, שלום. כן, שלום, שלום. זו, אתה למשל יושב ראש ועדת המלחמה בתאונות בדרכים, וזו עוד ועדה שממשלה בכלל, אני מבין, לא מכבדת, לא שולחת נציגים, מה קורה שם? תסכול יותר גרוע מזה, אני רואה קו מקשר בין זה שהממשלה מנותקת ולא אכפת לה מהחטופים שנרכבים בעזה,
אותו דבר לא אכפת לה מההרוגים בתאונות הדרכים. אנחנו בתחילת השנה 2024, הנוראית ביותר ב-15 שנה האחרונות. מרץ הנורא ביותר מ-2007, 102 הרוגים בדרכים, יותר מאשר הרוגים בעזה, החיילים הישראלים שלנו. הממשלה לא רק שלא שלחה אנשים בכירים לוועדה, לא את השרה, לא את הסגן שר, לא את המנכ״ל, אפילו ברלב"ד הם שלחו ממלא מקום מנכ״ל, הרלב"ד זה הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, כולם אומרים, מזל רע. אני אומר להם, מה מזל רע? מה המבצעים שעושים בשביל למנוע תאונות דרכים? אין, אנחנו מדברים ואנחנו זה, ככה המדינה נראית. אף אחד לא מרגיש שיש לו באמת אחריות על הרוגים ועל המשימות שלהם ועבודה. אף אחד לא חושב שהוא ישלם את המחיר, ובגלל זה הם משלמים את זה בלילה. אנחנו רואים את זה בכל התחומים, את ההזנחה וההפקרה וגם ההחלשה של הכנסת, והכי מסמל את זה היציאה היום לפגרה. אתם גם יוצאים לפגרה, אגב, גם באופוזיציה, אתם לא תגיעו עכשיו חודש לכנסת. קודם כל, אנחנו הודענו ביש עתיד שאנחנו לא יוצאים לפגרה. אני שבוע הבא מקיים ועדות בכנסת, גם שהם לא יאפשרו לנו, אנחנו נקיים. אנחנו עושים עבודה מסביב לשעון, קובעים גם ישיבות סיעה, ומכינים לנו תוכנית עבודה לכל חק, כל הזמן הזה. כאשר יש חיילים שנלחמים, אין להם פגרה עכשיו, וחטופים ש... נרכבים, אין להם פגרה עכשיו, ואנשים, במקרה שלי, שגם מתים בדרכים ונפצעים, אין להם פגרה עכשיו, אז לא יכול להיות שהממשלה שלא מתפקדת, שלא אכפת לה, שהיא לא שמה על האזרחים ולא באמת מתייחסת ברצינות לאחריות שלה, אנחנו לא ניתן לה מנוח, לא נפסיק את הביקורת. אתה צודק, אבל סליחה שאני מקשה, האם יש טעם לדיונים אם הם לא שולחים נציגים, אם הם לא עונים גם לשאילתות במליאה, הם אפילו אפשר לחייב אותם להגיע לדיונים? אני לא מוכן להרים ידיים. אנחנו נעשה את כל מה שצריך במסגרת היכולות הפרלמנטריות שלנו, עד שיותר ויותר אנשים בקואליציה הנוראית הזאת, ואני מקווה שבראשם המחנה הממלכתי וגנץ, יבינו שכל יום שהם שם הם מחזיקים את ביבי בחיים, אבל הם גם הורסים את המדינה, שיצאו משם, ואז האנשים הטובים שאנחנו מכירים אותם ומדברים איתם בליכוד שמרגישים רע מאוד עם מה שקורה, יכלו גם להתחיל לצאת משם, כי אומרים, אנחנו לא נצא לפני שגנץ יצא. אנחנו נלחמים עם זה ונוותר. כל הזמן יצעק שהמלך הוא עירום. לא ניתן להם להבין שאין להם אחריות. גם נזכיר להם שאנחנו נדאג שמי שאחראי והשם ישלם את המחיר, ואנחנו נעשה את זה עד שאנחנו נביא למצב. תודה רבה, חבר הכנסת בועז טופורובסקי לא יצא לפגרה. ממשיך לעבוד עבור הציבור. חד משמעית, בכל מקום שצריך. נפקח עליך ואתה תפקח על הממשלה הזאת. ככה זה צריך לעבוד. תודה ובהצלחה וכל הכבוד. תודה. כל המפגינים שבאמת משנים והופכים את המדינה למקום טוב יותר. אל תפסיקו, זה משפיע על כל אחד מהאנשים במשכן. תודה רבה. כן, אנחנו שומעים, תומר, את הדברים, וגם שמחים לשמוע, להיזכר שחברי הכנסת מיש עתיד לא יצאו לפגרה. אמנם צעד מתבקש ומובן מאליו, אבל כלום כבר לא מובן מאליו בימים אלה, ולכל העניין הזה, רן, יש גם מחיר כלכלי שישראלים כבר מתחילים אולי להרגיש בכיס פה ושם, אבל ההשלכות הן ארוכות טווח מאוד, ואנחנו רואים בניגוד למודי'ס את פיץ' שהותירה את הדירוג ברמת A+, אבל עם תחזית, וואלה, לא משהו. לא יודע מאיפה להתחיל בכל הצרות הכלכליות שלנו, אבל אני קראתי את הדוח של פיץ'. תראי, נתחיל מזה שהדבר הכי חשוב למשקיעים זה הוודאות. ופיץ' ציינה 4 פעמים בדוח שלה את המילה ודאות, 3 פעמים בקונוטציה של חוסר ודאות. וזה דבר שהוא הכי מטריד. עוד דבר שהיא ציינה שמה, נוגע לגבי תפקוד הממשלה, היא רושמת, חוסר היציבות של הקואליציה, הגבילה את יכולת ההתכנסות הפיסקלית, ותקציב 2024 כולל תקציבים קואליציוניים, וזאת למרות הזינוק בגירעון. כלומר, היא גם שמה פה על השולחן התנהלות ממשלתית מאוד מאוד בעייתית. אבל הבעיה היא הרבה מעבר, זה כבר לא משנה אם יעלו את הדירוג, יורידו את הדירוג. פרופסור אמיר ירון אמר שבוע שעבר, באמרה שהיא קצת פוספסה, שחברות דירוג האשראי כבר לא משקפות את דירוג האשראי האמיתי של מדינת ישראל. הוא מדבר כבר שדירוג האשראי של מדינת ישראל מתומחר בחוץ לפי BBB. בניגוד ל-A+, A- של החברות עצמם, זה אומר שחברות הקרנות ההשקעה הגדולות חושבות שיש סיכון מאוד גבוה בהשקעה בישראל. זה אומר שהריבית שמדינת ישראל צריכה לשלם על האג"חים שלה, על החובות שלה, הוא יותר גבוה, וזה מגדיל את הגירעון שצריך להחזיר, שגם ככה הגירעון הוא גדול ממילא.
כן, וזה גם הגיע אחרי שנה לא פשוטה גם ככה, עם המחאה ברחובות ומה שהוביל לחוסר האיזון במדינה, כמובן הרפורמה וההפיכה המשפטית. ואני חושב שעוד דבר שאנחנו יכולים ללמוד ממה שקרה פה, שמדינת ישראל הפקירה את תושביה לא רק בעוטף עזה, אלא גם בפן הכלכלי. ואנחנו יכולים לראות את זה במונופולים והתאגידים, שאחת אחרי שנייה העלו מחירים, זה מצחיק, אבל אחת הטענות המרכזיות שלהם זה היה עלייה במחירי הקקאו. למה זה מצחיק? כי מחירי הקקאו זה בערך חומר הגלם היחידי שעלה, כל השאר זה ירד, השקל התחזק, הנפט ירד, כלומר מבחינה ריאלית הם היו צריכים להוריד את המחיר. עכשיו, כשמדברים על הרבה חברות, אנשים מאבדים את עצמם במספרים הגדולים, אז בואו ניקח למשל את שטראוס. שטראוס החליטה להעלות רבע מהמוצרים שלה בעד 25% מהמחיר. והם טענו, אנחנו מעלים רק רבע מהמוצרים. אלא שהם לא מספרים שבשנת 2024 את שלושת רבעי המוצרים הנותרים הם כבר העלו בשלוש העלאות שונות. עכשיו, מי הרוויח מזה? אנחנו שומעים שבוע שעבר, שטראוס מפרסמת את הדוחות שלה, למעלה מ-150 מיליון שקל דיבידנד הולכת לקבל אופרה שטראוס ואחיה. אז מה זה רק חזירות, ערן? מה ההיגיון? זה לא עניין של חזירות, זה ודאי עניין של חזירות, זה עניין של ניצול חולשה ממשלתית, כי על מנת לגרום לשטראוס להוריד מחירים, צריך לתת לה אינסנטיב כלכלי לעשות את זה. אינסנטיב כלכלי זה איש שאם היא מעלה מחירים היום, אז אני אלך לחברה המקבילה, אבל לאן אני אלך? לתנובה? ליוניליבר? לאן אני אלך היום? כולם מונופולים, שולטים בשוק, ומה הבעיה הכי גדולה זה מה שר הכלכלה ברקת עושה. הוא מוציא סרטונים. מוציא סרטונים עם מדבקות שחורות על המוצרים עצמם, ומאיים עליהם שיכניס אותם לרשימה השחורה שלהם. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, מי שיודע מי ברשימה השחורה של ברקת, והאם זה בכלל יזיז למישהו הרשימה השחורה? אולי זה עוד יהיה ויראלי, ואז כולנו נדע, אתה יודע. אני זורם איתך ונגיד שזה יהיה ויראלי. שוב פעם, מה האלטרנטיבה? אז אני מדביק מדבקה שחורה לאוסם, אז נלך למדבקה השחורה של שטראוס, למדבקה השחורה של מונופול אחר, ועד שהממשלה לא תתכנס ותחליט על צעדים ממשיים, לא סתם איומים, כי עד עכשיו אנחנו שומעים רק איומים, על פירוק מונופולים, וכבר הונחה הצעת חוק לפירוק מונופולים ביוני או מאי, על ידי ברקת עצמו, אבל אחרי שהוא קיבל את הכותרות, פתאום החוק הזה נעלם. אתה יודע מה עצוב שרוב הישראלים כל כך עסוקים בדברים אחרים עכשיו, שהדברים האלה נוטים להידחק לשוליים, ובסוף הם באים אלינו בהפוכה ומשפיעים ממש על כולנו. עוד רגע נחזור אל הדברים, אבל רגע נקפוץ שוב לתומר מול הכנסת. עכשיו אתה נמצא עם חבר הכנסת משה קינלי טורפז. נכון, סליחה ערן, תסלח לי, אני גם נהנה לשמוע את דבריך החשובים, אבל אני פה עם חבר הכנסת קינלי טורפז. מה שלומך? בסדר גמור. אתה מאלה שמשרתים אובר, עשתה גם שלושה חודשים במילואים, נכון? אחרי 7 באוקטובר, אבל עכשיו אתה בכנסת שיוצאת לפגרה עוד רגע, ואני חייב להגיד שאני בקושי רואה אתכם, חברי שתית, כלומר, באתם למעל יותר מכל סיעה אחרת, אבל אני לא רואה אתכם מספיק במחאה, אני לא רואה אתכם ברחובות. איפה אתם? אני נמצא בכל מקום שצריך אותי, במחאה, ברחובות. אני גר קרוב לירושלים, מגיע למחאה ליד בית הנשיא, גם בשנה שעברה, גם השנה. ברגע שסיימתי את המילואים שלי, חזרתי בכל הכוח לעשייה הפרלמנטרית. המלחמה שלנו, חברי הכנסת, היא בשני המקומות. היא גם במשכן כאן, שבו אנחנו מייצגים את הקו. אתה יודע, רק היום הורדנו הצעת חוק מזעזעת שנועדה לפגוע ביכולת של מפגין להפגין. כלומר, אנחנו בזכויות שלו, והצלחנו לטרפד אותה. אז זה העבודה שלנו כחברי... זה ירד מסדר היום. זה ירד מסדר היום, וגם אם זה יחזור, זה יחזור מאוד מאוד רזה, בלי הבעיות העיקריות. בצד השני, אני מגיע, כמו שאני נמצא עכשיו, למחאה עצמה, הייתי פה מהרגעים הראשונים, כמוני כמו כל חברי יש עתיד, גם אנחנו נועמים, גם משתתפים מהשורה, ובעיקר חוצצים בין המשטרה לבין המפגינים, ומוסרים מסר לאנשי המשטרה, ההפגנה הזו היא הדבר החשוב ביותר לדמוקרטיה הישראלית. חשוב מאוד. אנחנו בעצם מדברים גם באולפן על נושאים חשובים שנדחקים מסדר היום בגלל הממשלה הזאת. עזוב את המלחמה, נושאים כמו היוקר המחיה, שממשיכים להציק את תושבי ישראל. האם יש משהו שבכלל האופוזיציה יכולה לעשות כדי להעלות את זה לסדר היום? בוודאי. אנחנו נלחמים לא רק על... כנגד המהלכים המושחתים והרעים של
הממשלה הזו, לא רק לטובת החטופים והקורים, אני איש חינוך, המלחמה על זכויות התלמידים, על הדאגה, נגיד עכשיו ארגון המורים בעיצומים, כי משרד האוצר לא מצליח להגיע להבנות איתו. יש עבודה יומיומית סיזיפית בכנסת, מי כמוך יודע, אני מרגיש שאני וכמה חבריי ביש עתיד נמצאים שם בכל ועדה, בכל מקום. אתה יכול לראות את זה גם בנתונים הכי יבשים, אבל בעיקר יש תוצאות הדברים האלה. תראה, במלחמה עכשיו העברתי חוק של סטודנטים במילואים. זה חוק שהתחלתי אותו לפני המלחמה, אבל הוא מחזיק אצלי שני כובעים, הביטחוני והחינוכי. היום אנחנו יודעים לדאוג לסטודנטים במילואים יותר טוב מה שדאגנו קודם. לשמחתי הרבה, הצלחנו לשכנע כמה מחברי הקואליציה להצביע איתנו. מי? להישגים. במקרה הזה, חבריי לשדולת המילואים, בין אם זה קרויזר, בין אם זה סולומון, שרון ניר מישראל ביתנו, שוסטר, שאני לא יודע אם הם קואליציה ואופוזיציה, מגנץ ואייזנקוט, אז כן, הם הצביעו איתנו בדברים האלה, כי הם מבינים את החשיבות. אני חושב שיש לנו עבודה מאוד חשובה בישראל, להביא את הקול האופוזיציוני הלוחם, ואני חושב שיש עתיד עושה ותעשה את זה. תודה רבה על הזמן שלך. תודה רבה. תודה, תודה רבה, תומר. ובואו ניקח באמת את אותה שאלה שתומר שאל, ונסיים איתה כאן, כשכל אחד מכם, אם תוכלו בקצרה לתת לנו משהו לאחז בו, ואולי גם לתת איזשהו כיוון לחברי הכנסת, אולי רעיונות לדברים שהם יכלו לעשות במקום לצאת לפגרה, למרות המצב הקשה, מה עדיין הכלים שכדאי שחברי הכנסת ישתמשו בהם בשלב הזה? מה לי? אז אני, אחד הדברים שהתחילו, לפני שיצאו לפגרה, זה בעצם הסיפור הזה של מנהלת צפון, שבעצם תעזור לרשויות בצפון. ואני רוצה לתת איזשהו מסר מעודד. יצחק קרויזר, חבר כנסת מעוצמה יהודית מהקואליציה, ואליהו רביבו, שהוא חבר כנסת מהליכוד, ממש קידמו את הנושא הזה ויצאו כנגד הממשלה. כלומר, גם בתקופה הזאת ידעו הקואליציה והאופוזיציה לשתף פעולה בנושאים מהותיים, ומאוד מאוד הייתי שמחה לראות את ההמשך של הלחימה שלהם, שבאמת הדבר הזה יצא לפועל. ערן. אני רוצה לסיים בדבר אופטימי, שאחד הדברים שהביאה לנו המלחמה, זה שהרפורמה המשפטית די יורדת מהפרק. וזה גם מעודד מאוד את ההשקעות בישראל, ואנחנו רואים שמתחילה לאט לאט עלייה בהשקעות בהייטק, חזרה להשקעות בהייטק, זה רק מראה את הנזק הגדול שאותה רפורמה גרמה לכלכלה שלנו, ובמיוחד למגזר הטכנולוגי. באמת, נקודה אופטימית לאחז בה. גונן, אני רוצה לשמוע מה אתה חושב על הכוכב העולה בשמי פוליטיקת השמאל הציוני בישראל בימים אלה. אני כמובן מדברת על סגן הרמטכ"ל לשעבר, יאיר גולן. האם אתה רואה את התקווה שרבים אחרים רואים בו? אז קודם כל גילוי נאות. אני מכיר את, כמובן, את יאיר גולן באופן אישי, וגם לוויתי אותו בכל מיני שלבים. התשובה שלי היא כן. אני חושב שיאיר גולן הוא איש ראוי. יש לנו איזו נטייה בצד שלנו, כל אדם חדש שבא, ישר ככה מחפשים מה לא טוב. הוא איש ראוי, כסגן רמטכ"ל אמר דברים, גם שילם מחיר אישי מאוד כבד, על דברים מאוד חשובים שהיום אנחנו יכולים להבין מה הוא ראה אז, שהרבה מאוד אנשים לא ראו, והוקיעו אותו על דברים מאוד נכונים שהוא אמר, עם אומץ. אני חושב שיאיר עם הזמן לומד, וזה משהו בסוף, גם הפוליטיקה, זה מה אני בטח יודעת טוב ממני, זה מקצוע. זה לא באים ולא נולדים לתוך הדבר הזה, צריכים ללמוד, והוא לומד את הדברים. אני חושב שהיום עושה את הדברים בצורה הרבה יותר שקולה. אני חושב שהתשובה היא בסך הכל כן, ואני מאוד מקווה שיהיה לו את הכוח ואת היכולת לאחד את כל הקבוצות שנמצאות בצד שלנו לתוך משהו שהוא כוח פוליטי משמעותי, ואני מאחל לנו שהדבר הזה יקרה. כן, אנחנו ממש יכולים לדבר עוד הרבה, אבל אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה לך, גונן בן יצחק. תודה רבה, ערן הילצהיים. ותודה גם לך, עורכת הדין מלי טופצ'ישוילי. תודה רבה שהגעתם ודיברתם איתנו כאן. ובהמשך הדברים שאמר גונן, הנה כמה טיפים שהיו לחבר המערכת היקר שלנו, רון קסלר, לומר ליאיר גולן. בואו נראה. אתם לא תאמינו, אבל בקרוב מפלגת העבודה תעשה את מה שהיא יודעת לעשות הכי טוב, לבחור יושב ראש חדש. הטוען לכתר הפעם הוא גיבור ישראל, סגן הרמטכ"ל וחבר הכנסת לשעבר יאיר גולן. תנו לי לנחש מה עומד לקרות. כשגולן יהיה יו"ר העבודה, יבואו אליו סוקרים וסוקרות, יועצים וגם יועצות, ויבטיחו לו, אם תהיה רק טיפה פחות שמאלני, תהיה מלך. קהלים חדשים ינערו אליך מכל קצוות המרכז. מה כבר ביקשנו, יגידו היועצים? שתגיד קצת פחות את המילה שלום? שתדבר יותר על הרתעה? קצת פחות על תקווה.
שתנסה, אבל רק אם אפשר, להימנע מצילומים עם ערבים, ובמקום זה תצטלם כותף תפוזים, בקיבוצים. אל תגיד שחייבים פתרון של שתי מדינות. תגיד שחייבים לצאת לבחירות חדשות. שלא תעז להגיד שתשב עם טיבי וכסיף. תגיד שהם אלו שלא רוצים לשבת איתך. ובכלל, מה זה חשוב? הרי עם ישראל זקוק לממשלה חדשה. שלא תעז לדבר על תהליכים, דבר על מחדלים. ולגבי כל השיח המעיק הזה על שוויון, תשחרר. תתמקד בביטחון. ופה ושם, אם רק יוצא לך, לך לקבל נשיקות מרבנים, במקום לדבר על להט"בים ומרים. גולן, דונט. הפעם חייבים לא להתחפש. אחרי השבעה באוקטובר הגיע הזמן ללכת על אמת, על שמאל מלא. כן, זה עם כל המילים הקשות והגסות, שוויון, דמוקרטיה, דו-קיום, שתי מדינות לשני עמים, בלי מאחזים ובלי כספים למתנחלים. כי אם יש מסקנה אחת מכישלונם של כל ראשי מפלגת העבודה, זה להתגבר על הפחד להיות עצמם. הרי מפלגת העבודה הוכיחה כבר שאם היא מדינית, אז אפשר. אז גולן, במקום לנסות להיות ממלכתי, כל מה שצריך להיות זה אמיתי. כל מה שצריך להיות זה אמיתי, אולי כדאי שיקח לתשומת ליבו כמה מהטיפים שהיו לרון קסטר לתת לסגן הרמטכ"ל לשעבר וחבר הכנסת לשעבר יאיר גולן. ועכשיו מצטרפים אלינו ינאל ג'בארין, כתב וסגן העורך אצלנו כאן בדמוקרטיבי. שלום ינאל. שלום. וראויה חנדקלו, מנהלת המטה למאבק באלימות בוועד ראשי הרשויות. שלום ראויה, תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו. ואני רוצה כבר בפתח הדברים שלנו לשים על השולחן, ינאל, אנחנו רואים מספר ימים של מחאה, מספר רב מאוד של דוברים מעל במות, אבל לא כל כך ראינו ושמענו את הקול הערבי שם. בעצם זה אותה מדינות של המחאה, להגיד ממלכתיות, להגיד כמה שפחות משהו שמאתגר את המדיניות של הממשלה, משהו מאתגר את החברה הישראלית, ורק אתמול הייתה לראשונה דוברת ערבייה, שאלת על הבמה, שגם לא כל כך מזוהה עם גורמים בחברה הערבית, כמו חברי כנסת מחדש או מטעל או מרעם, אלא הביאו דוגמה שהיא פחות מוכרת אפילו בפנים של החברה הערבית, אלא הביאו מישהו שיותר מוכרת על הפנים של קפלן, מישהו שהפגינה שם, מישהו שמוכרת על ידי אנשי תנועת העבודה, איפה שהיא פקודה, ואין לנו בעיה עם זה, אבל חשוב גם מי שרוצה אותנו בשלטון ביום שאחרי, מי שרוצה אותנו שותפים למאבק על הדמוקרטיה, אז חשוב שיזמינו אותנו גם עכשיו למאבק הזה. שותפה לדעה של ינאל, את מרגישה את החוסר הזה בהשמעת הקול הערבי מעל הבמות של המחאה? אני חושבת שהקול הערבי גם לפני המחאה הזו לא קיים ולא נמצא, גם שמדובר על זכויות אדם, גם שמדובר על זכויות אזרחים. החברה הערבית נאבקת ביום יום שלה על הביטחון האישי שלה, ושיש קבוצה של 2 מיליון בן אדם, אין להם תחושת ביטחון, אז כל מה שקורה, אנחנו, זה מילה מעושה, אבל פריבילגי, אבל זה מתחבר מצד שני. מצד אחד, אנחנו אומרים ואמרנו תמיד שזה סוג של מה שקרה אתמול, אפילו גם האלימות של המשטרה כלפי המפגינים במחאה, זה משהו שהתחיל כבר קודם שהיו המחאה נגד המהפכה המשפטית, ומשהו שחוותה החברה היהודית, אבל אנחנו אומרים שמ-2000 החברה הערבית פוגשת את האלימות של המשטרה, וששואלים איפה החברה הערבית ולמה לא יוצאת לרחובות, גם בסוגיות אפשר להגיד לאומיות פוליטיות וגם בזהויות, וסליחה, בסוגיות של פשיעה, החברה הערבית מפחדת לצאת לרחובות. אז אפרופו פשיעה, 44, אם אני קיבלתי את המספר הנכון, נרצחים בחברה הערבית מתחילת השנה, תמקמי אותנו כמה זה מבחינת ממוצע ביחס לשנה שעברה? אני בדרך כלל לא אוהבת לדבר על ממוצע, כי זה חיים של בני אדם. אנחנו בעלייה, סיימנו, נזכיר ככה שסיימנו את 23 ב-244 נרצחים ערבים, 228 אזרחים, והשנה, הרבעון הראשון של השנה, אנחנו עומדים על 44 נרצחים. אם אני מסתכלת על דצמבר לבד, היה לנו 23 נרצחים. המגמה היא בעלייה. אני חושבת שהחברה הערבית כבר בשנים האחרונות היא במלחמה, אבל היא בודדה במלחמה הזו נגד ארגוני הפשיעה, והממשלה אפילו, אני כבר לא משתמשת לא בשליטה, היא מעלימה עין ממה שקורה בחברה הערבית. אני תמיד אומרת, במקום להפנות את הכוח ואת האלימות העודפת ברחוב נגד המחאות ונגד חופש הביטוי ועל חוק, כאילו על המדיניות של דמוקרטיה, תפנו את המשאבים האלה למגר את האלימות והפשיעה בתוך החברה הערבית, כי זה כבר הגיע לממדים. אני חושבת שמדינות עולם שלישי מתביישות בדם שסוחה ברחוב הערבי.
כן, זה באמת כואב, כואב מאוד. בהמשך לדבריה של רבין, נגיד שהמחוז הכי גבוה מבחינת רצח בחברה הערבית, זה מחוז הצפוני. ונשאלת השאלה, איפה המחוז הצפוני? איפה גם, לא רק השר בן גביר, אלא גם המפכ"ל. המפכ"ל נמצא בכהונה האחרונה, בישורת האחרונה שלו. הוא נמצא בעלייה הזאת של החברה הערבית, 3 שנים הוא בתפקיד. מה הוא עשה? הוא לא הציג אף פעם תוכנית ממסדית מקצועית כדי למגר את הפשיעה בחברה הערבית כמשטרה. ראינו את התוכניות של הפשיעה בחברה הערבית גם שקוצצו עכשיו עם התקציב החדש שהיה. איפה הממשלה וגם איפה האזרחים במדינה? זה לא סוגיה של החברה הערבית, אלא סוגיה של כל המדינה צריכה להיות, וחיי ערבים הם חשובים, וחיי ערבים, כפי שעשו מירון היה, הפקירו אותם, כפי שהשביעי באוקטובר הפקירו את שווי היושב העוטף, גם עכשיו, כל הזמן מפקירים את האזרחים הערבים. הם ירשה לי גם להוסיף שככה גם לצופים בטלוויזיה, מה שהזכיר ינאל על קיצוצים בתוך תוכניות החומש והממשלה, זה נקודה מאוד חשובה. במקום לטפל ולתגבר את תוכניות החומש והטיפול בפשיעה והאלימות, זה מה שקורה על הקיצוצים, גם במשאבים, גם של רשויות המקומיות, גם של משרדי הממשלה, בכל מה שקשור לטיפול בפשיעה ואלימות. אבל אני חושבת שהסוגיה הגדולה היא שהציבור צריך להבין. מה שקורה בתוך החברה הערבית, הוא בסוף יזלוג לתוך החברה היהודית, בכל הכאוס שנמצא בתוך המדינה, המצב הכלכלי הקשה, השתלטות ארגוני הפשיעה על כל הצדדים של החיים. ואני רוצה להגיד משהו, הדמוקרטיה היא לא סלקטיבית. אם פעם החברה הערבית נפגעה והרוב שתק, אז זה היום נחלת הכלל. וראינו גם אתמול, אני מדברת גם על העדה האתיופית, שגם בקשה את האלימות של השוטרים במחאות שלה. אתמול היה הכרעת דין בפסק דין בסוגיה מאוד סלמן, ואף אחד לא מדבר על זה. ואני חושבת שזה עוד הידרדרות בדמוקרטיה ובהגנה על, לא רק על מיעוטים, על תחושת הביטחון של תושבים, והגיע הזמן שהמדינה תחזור ותתפקד כמדינה לשמור על הביטחון של האזרחים והתושבים. כן, ינאל, אתה גם סיקרת בימים האחרונים את המחאות השונות שקרו בבירה בירושלים, גם אתמול בלילה היית ברחוב עזה, תשתף קצת מה ראית שם. בשבוע האחרון הייתה מחאה ממש מרשימה, אפשר להגיד את זה. התושבים, ראינו מאז יום שבת, היה זעם אדיר בציבור הישראלי, וגם החטופים עצמם, משפחות החטופים שהסתרפו למאבק הזה, לא רק לחשבת החטופים, אלא גם להבנה מוחלטת שהמכשול לעסקה זה נתניהו. ולכן אנחנו ראינו בשבוע האחרון עלייה בטון, עלייה גם ברמה של חסימת כבישים, פעולות של ארגון המחאה, וזה ימשיך. אנחנו נראה את זה גם עכשיו. המטרה של לצאת לפגרה, או המטרה של לפזר את הכנסת, לא הייתה. המחאה תימשך, והיא תימשך בטון יותר גבוה, ואנחנו חושבים שהמחאה הזאת היא תהיה יותר עוצמתית מהמחאה של ההפיכה המשטרית. זה ייקח זמן, אבל זה חשוב ממש. כן, ובאמת אתה מדבר על זה שהמפכ"ל יסיים את כהונתו, ובאמת אם אפשר ככה לדמיין את המפכ"ל הבא, שכמובן אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מי זה יהיה, אבל אפשר לקוות שהוא יוכל לקחת יותר אחריות ולנסח איזושהי תוכנית אפקטיבית למאבק בפשיעה. אבל ראויה, זה לא רק המאבק בפושעים ברחובות, זה גם מתחיל אחורה יותר בחינוך, בתקציבים, שלפעמים לא מגיעים בצורה מספקת לדור הצעיר של החברה הערבית בישראל, ואת ההשלכות של זה רואים בטווח הארוך. לא משנה מי הדמות של המפכ"ל, זה מדיניות, והמדינה מלמעלה, אפילו ברמת הממשלה, צריכה לקבל החלטה. זה רצון והחלטה למגר את התופעה של הפשיעה ואת הפשיעה המאורגנת. ומה שאת אומרת הוא לופ, כי יש אלימות, כל חברה יש בה אלימות, אבל כאן אנחנו לא מדברים על אלימות של ילדים קטטה בבית ספר או קטטה על חנייה, ואני רואה הרבה תגובות של אנשים מתוך הרחוב היהודי, ואני חושבת שזו הזדמנות תמיד להסביר. יש הבדל בין אלימות ומקרה אלימות, ויש הבדל בין פשיעה והתארגנות של פשיעה. 70% מהתיקים שמגיעים למשטרה זה של פשיעה. זה אומר שיש כנופיות מאורגנות משתלטות על החיים בתוך החברה הערבית. הן מפעילות בנקים, צ'נג'ים, נותנות הלוואות, ומי שלא מחזיר הלוואה הוא מקבל את העונש שלו, שזה מוות או עונש של בן משפחה שלו. זה השתלטות על רובדים של דמוקרטיה וניסיון של השתלטות על השלטון המקומי. הם נמצאים בכל מקום. אני אומרת גם, זה לא רק באקדחים, אנחנו רואים שיש עלייה בשימוש בנשק. הם מסתכלים על התוצאות של הרצח, כאילו מפענחים יותר, אז רואים שהיה ירי, והירי, יש עלייה בשימוש בנשק, ואנחנו תמיד אומרים, יש חלוקת נשק עכשיו, נשק במדינה עכשיו
אפשר להגיד ברמה מטורפת, בכמויות מטורפות, לא מבוקרות. בסוף מי שיסבול מזה זה האזרחים. ארגוני נשים הודיעו והתריעו על זה, וגם בחברה הערבית אנחנו מתריעים, בסוף הנשק הזה זולג, יזלוג לארגוני הפשיעה. החינוך, התעסוקה, הם דברים מאוד חשובים, אבל אני אגיד, זה תוכניות הרכות. צריך לטפל קודם ולייבש את הכנופיות הפשיעה, ואז לטפל בכל שאר הדברים. וכמו שאת אמרת, כמו שאת אמרת קודם, ראויה, מאחורי המספרים, מאחורי הנתונים, בסוף יש בני אדם, בסוף יש חיים. של אנשים, וזה הדבר שצריך להיות לנגד עיני כולנו, כל הזמן, ינהל משפט שלך לסיום. אנחנו נמצאים במבק שאנחנו, גם על המדינה וגם על אזרחים ערבים, שנינו לא רוצים שהממשלה הזאת תמשיך. השר בן גביר וגם המפכ"ל, לאורך השנה האחרונה מצאו תירוצים, גם פעם אמרו שהיועמ"ש לא רוצה שתקדם את הפשיעה בחברה הערבית, פעם אמרו שההפיכה המשטרית וקפלן לא עוזרת לנו לקדם את הפשיעה בחברה הערבית. עכשיו אומרים שהמלחמה לא עזרת לנו למגר את הפשעה בחברה הערבית. אז מתי תמגרו את הפשעה בחברה הערבית? אנחנו רוצים שבפעם הבאה שתהיה הנהגה אחראית, לא משנה, שר יהודי, שר אבי, לא משנה מי, אבל שיראה את האזרחים הערבים כשווים, בני שווים, ושהחיים שלהם חשבים לכולם, גם ליהודי וגם לערבי. ולא להשתמש בפשיעה להקטים את החברה הערבית, כי מה שקורה שהרבה משרי ממשלה היום משתמשים בפשיעה להקטים את החברה הערבית ולתייג אותה כחברה אלימה. החברה הערבית היא לא אלימה. תסתכלו שנייה סביבנו בעולם הערבי, בגדה המערבית, ותסתכלו על נתוני הפשיעה, זה לא נמצא שם. כן. אז למי שטוען את הטיעון הזה, הוא לא נכון. כן, אנחנו, הדברים שלכם נשמעים היטב. תודה רבה, ראויה, ותודה גם לך. ינאל, ואם אנחנו כבר מדברים על פשיעה בחברה הערבית, בואו נראה דברים שאמר סמך זקות ממקום אישי שלו על התופעה הכל כך כואבת הזאת. בואו נראה. תשמעו סיפור. לפני כמה שבועות חזרתי לרמלה לגור אצל ההורים לתקופה. הסתובבתי בעיר. מהר מאוד משהו הרגיש לי מוזר. הקולות של היריות שהיו הפסקול של העיר נעלמו פתאום ככה. תקראו לי הזוי, אבל המספרים מדברים בעד עצמם. ברגע שהחלה המלחמה, פתאום הפשע נדם והמספרים צנחו. אני שואל את עצמי, יכול להיות שעבריינים מפחדים להתאפס עם נשק כדי שלא יחשדו בהם כחמאסניקים? או אולי מישהו מלמעלה אמר להם, זה לא זמן טוב, תמשיכו אחרי המלחמה, בסדר? יש לי תחושה לא טובה שזאת רק רגיעה זמנית, כי בחיית, ממתי חיי הערבים היו שווים משהו במדינה הזאת? אנחנו מספיק טובים בשביל לשרת, להתנדב, לעזור, וכמובן לאכול חום מוסתעים אצלנו בשכונה. אבל כדי להפסיק את האלימות בחברה הערבית, כנראה צריך מלחמה. אז בינתיים אני מסתובב בעיר, ואתם יודעים מה? אני דווקא אוהב את השקט הזה. לשמוע את הקול של המוכר בבסטה צועק, 3 קילו עגבניות ב10! ולא 3 נרצחים בשבוע. מצטרפות אליי עכשיו שתי נשים צעירות, שרה טרודי, בת למשפחה שכולה, יתומת צהל, אביך רב סמל בכיר, הני טרודי, נהרג בעת מילוי תפקידו. שלום, תודה שהגעת לאולפן שלנו. וסיוון שרון, תלמידה תיכון בכיתה י"א. שלום, סיוון, תודה רבה לשתיכן, ועוד כמה חברים טובים עומדים מאחורי פרויקט הנצחה לחללים הדרוזים. שרה, תספרי לנו על הפרויקט. אוקיי, אז אני קודם, אני אתן את ההקשר. אז אני גם משתתפת בתוכנית לפיתוח מנהיגות שנקראת קו הזינוק מבית שותפויות אדמונד רוטשילד. ובעצם גם בשנתיים האחרונות אני עובדת בתוכנית. אני מלווה קבוצה של בני נוער בכיתה י"א, ערבים, יהודים, דתיים וחילונים. ובעצם 3 משתתפים שלי עשו את המיזם הזה, ואני לוויתי אותם לכל אורך החצי שנה האחרונה. אז אולי סיוון תספר עליו. כן, סיוון, מה, תספרי לנו ספציפית על המיזם שאת שותפה בו. טוב, אז רגע חשוב לי לציין, שקודם כל נציג את עצמי עוד פעם, סיוון. הפקנו יחד עם בני לשבילי ואלי נס, חברים שלי למיזם. בעצם הרגשנו ככה צורך להוקיר תודה לחיילים. אנחנו 3 לומדים בבית ספר צבאי של חיל האוויר, ימ"ל אולץ. אני רק אציין שמדובר במיזם להנצחת החללים הדרוזים שנפלו במלחמת חרבות ברזל. כן. אמל אולץ, וככה המסגרת הצבאית היא באמת בדם שלנו, וחלק מאוד מאוד גדול מהחיים שלנו. אז ככה רצינו לעשות איזשהו מיזם שמתקשר לשם, במסגרת התוכנית שאנחנו משתתפים בה, תוכנית לפיתוח מנהיגות קו הזינוק, מבית שותפויות אדמונד רוטשילד. אז מה אתם עושים בפועל? בתוכנית? כן. אוקיי, בעצם זו תוכנית לפיתוח מנהיגות, כמו שאמרתי. אנחנו נפגשים בכל מיני, יש כל מיני קבוצות בעצם ברחבי הארץ, משולבות ככה עם יהודים, חילונים, דרוזים, ערבים, כל מי שמרכיב את האוכלוסייה בעצם. הם נותנים לנו כלים למנהיגות, מפתחים אותנו ונותנים לנו להיות הגרסה הכי טובה של עצמנו, על מנת שאנחנו נוכל באמת בעתיד לעשות כל מיני מיזמים ולהיות חברה טובה יותר. כן, ושרה, האם אפשר לשאול אותך משהו קצת על החוויה שלך, של המשפחה, מאז המלחמה, מאז חרבות ברזל?
חושבים על אבא בזמנים כאלה? אני אגיד שאבא שלי הוא יתומת צה"ל וכוחות הביטחון. אבא שלי היה שוטר ולא חייל, אבל כן, ברור ש... גם שוטרים רבים מאוד נפלו, נהרגו בשבעה באוקטובר. כן, מה שאני אומרת, כאילו שבכל זאת, כאילו המקום של חללים זה כן קרוב ללב שלי מן הסתם, וגם המחשבה הזאת והתובנה הזאת שכזה נופלת עליי שביום זיכרון הקרוב נגיד יהיו עוד הרבה חללים ועוד הרבה משפחות שכולות שיצטרפו לצערי, אבל גם כאילו מעצם ההשתתפות שלי בתוכנית, אז אני גם משתתפת, אז כשהתחילה המלחמה הייתי ממש פעילה בעדה הדרוזית, כבר ביום השני פתחתי חמל אצלי בכפר כסרא סמיע, ואספנו אוכל וציוד לחיילים, וגם כאילו המיזם הזה שהמשתתפים שלי עובדים עליו, ויש לציין שזה מיזם של שלושה בני נוער יהודים מאזור המרכז, כביכול מה הקשר לעסוק בחללים דרוזים, אז זה כזה בהמשך, כאילו הם גם שמעו על העשייה האישית שלי, על הסיפור האישי שלי, וכזה החליטו שזה הנושא שהם רוצים לעסוק בו, אז זה כזה עוד משהו שמתקשר גם לעדה הדרוזית וגם למלחמה. אז באמת, כמו שאומרת, כביכול מה הקשר, אבל ככל שאת יותר מעורבת בתוכנית, במיזם, ולומדת, אני מניחה, על החללים הדרוזים שנפלו במלחמה, מה הגילית שככה חידש לך, או אולי אפילו הפתיע אותך? תמיד היו אומרים שהם אחים שלנו ושהם נותנים, אבל פתאום לראות, באמת לשמוע, אנחנו הרי דיברנו עם משפחות השכולות, ולשמוע מהם ככה את העשייה ואת את סיפורי הגבורה שהחללים בעצם שיעור אחריהם, זה היה ממש מרגש ועוצמתי. כן, זה... אנחנו נגיד שהמיזם, כאילו המיזם עצמו יצא לפועל ביום שישי האחרון, הייתה בעצם תערוכה להנצחת החללים בכיכר הבימה. התערוכה כללה גם קנבסים עם תמונות של החללים ועם משפטים שהם האמינו בהם, שהמשתתפים קיבלו מהמשפחות השכולות. ובנוסף, היו את המחברות האלה, הכנו, זה עלים עבדאללה זכרונו לברכה, הכנו מחברת לכל חלל, ובמחברות האלה אנשים שעברו בתערוכה כתבו מילות חיזוק למשפחות השכולות, וכמובן היה גם מעגלי שיח בהשתתפות של דרוזים ויהודים, וככה הם גם שמעו את המשפחות השכולות שהגיעו וכיבדו אותנו בנוכחותם והגיעו לתערוכה בכיכר הבימה, וגם כזה היה שיח עם צעירים ובני נוער דרוזים על החוויה של להיות דרוזי במדינת ישראל, על גם כזה דברים שהם יותר מידע וכאלה, נגיד מה המשמעות של הדגל של העדה הדרוזית, מה הם החגים של העדה הדרוזית וכאלה. אז מה, אני אשאל אותך איך זה להיות אזרח דרוזי במדינת ישראל בשנת 2024? אני אגיד שיש בזה מורכבויות, וגם כזה עם השנים עברתי מסע עם החוויה הזאת. את האמת בשנים האחרונות, וזה גם מה שעלה במעגלי השיח, בשנים האחרונות הייתה יותר ביקורת מצד העדה הדרוזית כלפי המדינה וחלק מהנציגים שלה. בעקבות חוק הלאום. כן, מנבחרי הציבור של המדינה, גם בעקבות חוק הלאום, גם כזה בעקבות חלוקה לא הוגנת של משאבים וכל מיני כאלה. ואת האמת שלמרות כל הביקורת הזאת, ההתגייסות של העדה הדרוזית גם בחזית וגם בעורף בזמן המלחמה לא הפתיעה אותנו. אנחנו ידענו שיש לנו ביקורת, אבל עכשיו המדינה שלנו במצב חירום, אז אנחנו שמים את המחלוקות ושמים את הביקורת ואת המאבקים האישיים והחברתיים שלנו בצד, ואנחנו נרתמים למען המדינה, וכשיגיע הזמן אז אנחנו נחזור לדרוש את הזכויות שלנו. את חושבת לפעמים מה הבעיה חושב על העשייה שלך? את האמת, כאילו בשבוע האחרון כן חשבתי על השאלה הזאת, כי כשהייתי קטנה אז היה לי פחד שכאילו אבא שלי נפטר בדיוק לפני 11 שנים, זה היה כזה לפני יומיים, אז כן כאילו עסקתי בשאלה הזאת, ופעם כאילו ממש פחדתי לשכוח את הקול של אבא שלי, ודווקא לפני יומיים חשבתי על זה ש... כאילו, אני לא יודעת אם זה אותו קול שיש לי בראש או לא, אבל מה שבטוח, אני לא נותנת לאנשים לשכוח אותו, ואני גם מנציחה את זכרו בכל מיני דרכים, גם בעשייה שלי, ואני ממש שמחה שעכשיו כאילו זה עובר לעוד אנשים, והנה כאילו, אם עכשיו יש לנו בני נוער מאזור המרכז, שהם כאילו מקסימים, שעושים הנצחה לזכר החללים הדרוזים, אז אני רואה כאילו רק איך זה יכול להתפתח, ושזה ייגע בעוד ועוד אנשים. ואת מספרות על באמת האירוע שקיימתם בהבימה לפני כמה ימים. איך היו התגובות? התגובות היו ממש מחממות את הלב. אנחנו ככה נפגשנו בפעם הראשונה פנים אל פנים עם המשפחות השכולות,
התרגשנו יחד איתם, כאבנו את כאבם, ובאמת ראינו את התגובות המחממות שלהם. לראות אנשים שבאמת משתפים פעולה, באים, רואים, מרצונם גם יושבים במעגלי השיח, רוצים באמת להכיר את העדה, זה משהו שהוא מאוד מאוד מרגש ועוצמתי. אז ככה באנו לחזק, יצאנו מזה ממש מחוזקים בעצמנו, אז לגמרי זה... ותספרי על, אם את יכולה, על איזשהו רגע מתוך מעגלי השיח שאת זוכרת בצורה מיוחדת. בעיקר הסיפורי גבורה שהביאו המשפחות במעגל, היו כל מיני מעגלי שיח, במעגל שלי היה את משפחת חרב, שהם בעצם סיפרו את הסיפור של עדי זכרונו לברכה הגיבור, סיפור באמת עוצמתי. בכלל כל החללים שנפלו לנו זה אבדה גדולה למדינה, חללים באמת חבר'ה קריזמטיים, שאהבת המולדת היא נר לרגלם, כמו שאומרים, באמת ציוניים, שבאמת אבדה גדולה למדינה, להעריך אותם. כן, ואת יודעת, את עובדת עם בני נוער יהודים בחברה הישראלית, ויוצא לך לפעמים לעשות את ההשוואות בראש, לראות את ההבדלים אולי בין הצעירים בחברה הדרוזית לבין אנשים כמו הצעירים המקסימים שאת עובדת איתם על המיזם? האמת שיש כאילו הבדלים, באופן כללי יש פערים חברתיים בישראל, לצערי הרב, אבל זאת בדיוק המטרה של קו הזינוק ושל שותפויות אדמונד רוטשילד. המטרה הגדולה היא להצמיח מנהיגים מכל החברה הישראלית. יש בתוכנית, גם אם לא בקבוצה שלי, אבל יש גם כאילו, זה, התוכנית פועלת בכל רחבי הארץ, יש משתתפים גם דרוזים, גם מוסלמים, נוצרים, יהודים, דתיים, חילונים, והמטרה בעצם היא להצמיח עתודת מנהיגות שתגיע לתפקידי מפתח ותשפיע על צמצום הפערים בחברה הישראלית. אז אנחנו בעצם מנסים להצמיח מנהיגים שיוכלו לפתור את הבעיה הזאת. את מדברת על מנהיגים, וזה ייקח אותי, אולי אנחנו מתקרבים לסיום, אבל חשוב לי דווקא לשמוע גם מכן מה אתן חושבות על הפוליטיקה שאתן רואות. אתן עסוקות בשילוב, בחיבור, באחדות ממש בפועל, במציאות, ואנחנו שומעים כל מיני אנשים בכנסת שמתבטאים מפה ועד הודעה חדשה על אחדות, אבל אולי בעצם מקדמים דברים אחרים. איך את רואה את זה? זהו, אני אגיד לך מה, אנחנו עשינו את המיזם הזה, כמו שאת אומרת, באמת לאחד את כולם. אנחנו נשאיר את הפוליטיקה מחוץ לתחום. זה מיזם שבא באמת, כמו שאמרתי, לאחד, לחזק. אנחנו רוצים שכולנו נהיה ביחד, אז נשאיר את זה בחוץ. אני אגיד שקודם כל, כאילו, כמו שאמרנו, המיזם הזה כמובן מרגש מעצם העיסוק שלו בחללי צהל, וזה בצדק. אבל הוא מרגש מאוד סיבות, גם זה שזה מי שמובילים אותו הם בעצם בני נוער יהודים מאזור המרכז, וגם זה שהוא קרה בתוך תל אביב, שזה משהו בכלל כאילו חדשני ומרענן, שזה לא קרה בכפרים הדרוזים. אז אני מאוד מקווה שאנחנו נצליח להצמיח בני נוער שהם יהפכו להיות המנהיגים הבאים שלנו, שהם כאילו יהיו עם ערכים של סולידריות ושל רגישות חברתית וראיית האחר, והלוואי שזה הערכים שהמנהיגים הבאים שלנו יהיו להם. תודה רבה, שרה וסיוון. תודה רבה לכן שהגעתן לאולפן שלנו ושיתפתן אותנו על העשייה המבורכת שלכן, ומכאן אנחנו נקפוץ לסכם את המשדר ולהגיד שלום ותודה לתומר אביטל שהצטרף אלינו מהמאהל של המחאה מול הכנסת. תומר, איך אתה מסכם? כמו שאת רואה, המאהל עכשיו מאחורי מפורק, אבל כמו שדיברנו בהתחלה, זה באמת היה מעל הציפיות של מארגני המחאה. זה בין גם תהיה עיריית פתיחה עכשיו לסוג אחר של מחאה, אני מאמין, הרבה יותר ימי שיבושים נראה, הרבה יותר מוקדים במוצאי שבת, במיוחד כשבכנסת, פה מלפניי, הם לא הולכים להתכנס בחודש הקרוב. חצי שנה לטבע, חצי שנה לשבת השחורה, ובכנסת יוצאים לפגרה, זה התגובה שלהם. משפחות החטופים, אנחנו רואים, חלק ממשפחות החטופים מתחילות להסלים את המאבק, אנחנו גם רואים את זה, הם פחות מפחדים, הם מבינות המשפחות שאין להם ברירה, כשהם מנומסים לא מקשיבים להם, ואנחנו נראה מה שראינו היום בכנסת, שהם מורידות את הכפפות, עושים מחאות הרבה יותר אגרסיביות, עוזקות את עצמם, פרובוקציות, כל מה שאפשר כדי לעשות את הברור מאליו, לגרום לנבחרי הציבור להקשיב להם ולעשות את המקסימום, את המקסימום כדי להחזיר את החטופים והחטופות הביתה. כן, ותומר, אני רוצה בציר רגע... אחד, כשהציר המקביל... כן. ולהקדים את הבחירות, כן. כן, אני רוצה רגע לשאול אותך, בתור מי שהיה בשטח בימים האחרונים, ליווית את המחאה הזו באמת מיום ראשון ועד היום, אולי תשתף אותנו אתה באיזשהו רגע אחד ספציפי שככה ממש תפס אותך בבטן. אז אני זכיתי אתמול להעביר פה הייד פארק,
ובעצם זה היה הידפארק בלי צנזורה, פתוח לכולם, לחבר'ה שבעד הממשלה, שמתנגדי ממשלה, וזה היה פשוט, הגיעו 200 אנשים, באו גם להשמיע, גם להקשיב, והיה פה מגוון דעות, את יודעת, זה בסוף בתקשורת, גם אצלנו זה מאוד מצטמצם למי שיכול לבוא, להתראיין, להעביר מסרים על שאתה שומע את העם עצמו, אתה רואה שהרבה אנשים מבינים שהמצב מורכב, מבינים שהפוליטיקאים הם הרבה פעמים המכשול, שהמנהיגים שלנו הם... במקום לקדם את הפתרון, הם הרבה פעמים מחזירים אותנו לאחור לסכסוכים ולפילוג, במקום לחפש את המאחד ואת המחבר. אני מתייחס במיוחד לקואליציה, לחברי הקואליציה, שעליהם בסוף כובד המשקל והאחריות לתקן, כי כל הכוח אצלם. ודווקא כשראיתי פה את העם, גם אגב את תומכי הממשלה, ברגע שאנחנו פוגשים אחד את השני, אנחנו הרבה הרבה יותר קשובים ומצליחים למצוא על מה כן להסכים ולדבר על מהות ואיך אנחנו רוצים, איזה עתיד אנחנו רוצים, אפילו אם אנחנו לא מסכימים אני, מי יוביל אני אותנו לשם. אותך, אני אשתף אותך, תומר, שביום כן. ראשון במחאה שסיקרתי מהכנסת, דיברה מעל הבמה כרמית קציר, שאחיה, אלעד קציר נמצא בשבי של החמאס, והיא אמרה, אלעד שומע רדיו, וכשהוא שומע את ההתפתחויות ואת הדברים, מה הוא חושב על ראש הממשלה נתניהו? והשאלה הזו הלכה איתי לפחות מאז יום ראשון. אנחנו נחתום כעת את השידור. תומר, תודה רבה לך. תודה רבה. ותודה רבה לכם שצפיתם וצפיתם במשדר המיוחד שלנו, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו, כי הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם. תודה גם לתומר אביטל שליווה אותנו ממוקד המחאה בירושלים, ולכל האורחות והאורחים שבילו איתנו בכמעט 3 השעות האחרונות. נזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו דמוקרטיבי, ואל תשכחו לצפות מחר בפרק הבכורה של הסדרה החדשה שלנו, תסביך משיח. אנחנו נמשיך ללוות בשידורים חיים את המחאות נגד הממשלה ולמען החטופים גם בימים ובשבועות הקרובים. והכי חשוב, אנחנו מקווים לימים טובים ושקטים, שכל החיילים והחיילות ישובו בשלום, ושנוכל לחבק במהרה את החטופות והחטופים. עוד מעט פסח, חג החירות, אין מתנה גדולה יותר מחזרתם הביתה אל החופש.